אנחנו בזמן כנסת, כאן במשכן הכנסת. מתחילים? זמן כנסת, תודה שהצטרפתם. גיל ביילין, שלום. אהלן. אנחנו כאן במשכן הכנסת, כמו כל שבוע. הרבה דברים קורים מתחת לפני השטח. מתחת לפני השטח וגם ברמלה. וגם מעל. וגם ברמלה. מה קרה ברמלה? ברמלה נורתה יריית הפתיחה של הבחירות. כן? לפני שעה שוחרר סרט, סרטון בחירות ראשון, ובו אנחנו רואים את ראש ממשלתנו הולך וקונה פיטה, מבקש קצת חריף, ומוציא מהכיס שטר ומתעקש לשלם. תראה, אם תיארת... זאת לא יריית פתיחה של בחירות, תיארת הכל, כאילו אני אנחנו לא מבין לא נציג... כלום. תיארת הכל, כאילו אנחנו לא נציג עוד רגע את הסרטון, הרי אנחנו נציג אותו. אבל תשמע, אם אתה מדבר איתי על יריית פתיחה, אני כבר, אנחנו מדברים על זה חודש, אנחנו בכיוון. אז ראש הממשלה מעלה סרטון, בסדר, אני אגיד לך שיריית הפתיחה הייתה הפגנות מול ביתו, שילכו והתעצמו. זה לדעתי יריית הפתיחה. כשידיעות אחרונות בסוף השבוע עושה עוד פעם תחקיר על הצוללות, וממחזר דברים שכבר היו, ופתאום תחקיר וכותרות, ולמחרת כותרת, בתחילת שבוע כותרת ראשית עוד פעם על תחקיר הצוללות, זו יריית פתיחה לבחירות. יש תוכן ויש פיתה. הבנתי. אז בוא נראה את הסרטון. אז בוא נראה את הסרטון. קיבלתם מענק? קיבלנו מענק, תודה רבה לך, ראש הממשלה שלנו. השם ישמור אותך, ביבי. שהשם ישמור אותך. תודה רבה. אנשים חוזרים אליכם? אנשים חוזרים? כן. איך אתם מסתדרים עם ההגבלות? שומרים על ההגבלות. יש לכם תו סגול? כן. כל תקפידו עליו. כאילו זה היה התורה. כן. ממש. תעזרו אותו שנייה. תודה רבה. יש לך, איזה פיטה יש לך? יש לי פיטה טובה. יש תנור, יש לך? יש תנור, יש. שים לי פיטה, יש תנור. קצת צ'יפס. ראש הממשלה גם במסעדות שומרים על מרחק. לא, צריך לשבור. כל מקום. קצת חריף. קצת חריף. קצת כזה? גם כזה, כן. שים צ'יפס, זה הכי טוב. זה בדיוק. תודה לך. לא, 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 אין דבר כזה. לא, לא. בלי זה. אני לא יוצא מכאן, אם לא. אין דבר כזה. אין דבר כזה. אין דבר. שוכים. תודה. אתה אוכל אצלנו או לוקח? אני אוכל בדרך. אני אתן לך בעיה, תרים אותה. כן. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. איזה כבוד. ביבי, זה רבי קוברם לחברים. תודה רבה. פעם אחד. ראש הממשלה, תגיד, איש שמאל כמוך נגיד, כשהוא רואה את כל האהבה הזו של ראש ממשלה... אין הרבה, את יודעת, אנחנו לא הרבה כבר. הבנתי, אתם הולכים ומצטמקים. אנחנו נעשים יותר מיוחדים. השמאל השפוי, השמאל השפוי. אהבתי. כשאתם רואים כזו אהבה לראש ממשלה נתניהו, מה זה עושה לכם? מה זאת אומרת? יש חצי זה, מהעם תראה, שואב אותו, במשך חצי מהעם שרוצה להחליף אותו, כי okay. רואה את מה שבאמת קורה במדינה בשנים האחרונות. מה שהחצי השני רואה זה לא אמיתי? זה לא באמת? לא, כל אחד רואה באופן אמיתי. אני רואה בו מחאות ומנסים לצייר את זה של גל מחאה וכולם, ואתה יודע, מדינה במחאה וכו', אבל אני רואה אהבה גדולה לראש הממשלה, תמונות שאני לא רואה בתקשורת הישראלית בדרך כלל. ראש הממשלה עלה את זה לרשתות החברתיות. הסרטון הזה יפתח מהדורות היום ב-12 וב-13, ואנחנו יכולים להתערב פה ולדבר ב-8:20 היום בברייק הראשון שהם יוצאים. ואז ישאלו, למה נתניהו שילם בשטר הזה והזה, או למה הוא לא ביקש אמבה, זה לא מספיק ישראלי, לא יודעת מה ישאלו. לגבי האמבה אין לי תשובה, לגבי זה שצריך לשלם, זה שזה נראה לחלק מהאנשים מוזר, זה סימן לא טוב לגבי נתניהו. מה זאת אומרת? הוא הרגיל אותנו שהוא... לא, לא, התקשורת הרגילה אותנו. לא, לא, התקשורת הרגילה אותנו. לא, התקשורת לא מוציאה או לא מוציאה את הארנק. התקשורת לא מבקשת 10 מיליון או לא 10 מיליון. אתה רואה, זה בדיוק העניין. כי היו פה ראשי ממשלה שקיבלו המון כסף. היו פה נשיאים שעשו חגיגות במיליונים. היו פה גם, אגב, גם מפכ"לים שעשו את זה.
ושופטים אגב, ושופטים אגב שקנו ציור דיוקן של עצמם בהמון כסף, ועל זה לא מדברים, אבל מדברים על ראש הממשלה נתניהו. מדברים כל כך שאנחנו יודעים על מה מדובר, והייתה ביקורת גדולה. זה מה שנקרא, אתה יודע. אבל זה שבית משפט כבר... תקשורת הישראלית עושה את הנדסת התודעה בצורה המופלאה ביותר. אתה יודע מה? אני אתן לך עוד דוגמה. ידידנו מכרנו אבישי בן חיים, דוקטור אבישי בן חיים, פרסם אתמול סרטון, זה עלה קודם כל ברשתות החברתיות, פרסמנו אותו אתמול שהוא חוטף כללות אימים, גבלס, נגרות הגופה שלך עם טנדר וכו'. והיום אני רואה עיתונאים שמטילים ספק באמיתות הסרטון, אמרו שזה ערוך, התחילו לבדוק את ה... למה המצלמה זזה ככה, ופה רעד הטלפון ולא רעד הטלפון. תשמע, קודם כל זה רוע לב, זה פשוט רוע לב. הבן אדם גם מותקף, כן, הוא גם מותקף, הוא גם חוטף את הכללות האלה, וגם הוא צריך אחרי זה להוכיח, אתה יודע, שהוא צודק וזה סרטון אמיתי. ושואלים למה לא... רואים שם שאומרים לו, אל תברח, הוא בסוג של מנוסה. איך רציתם שהוא יצלם, שהוא יעמוד ויצלם ויחטוף מכות, כאילו... תראי, לגבי ה... אנשים נעשו מאוד סקפטיים. זה נכון, זה לא נכון, זה פייק, זה לא פייק, זה סיפור אחר, זה דיון אחר. אני חושב שבשנים האחרונות, הממשלה... מי שעומד בראש הממשלה, עם עוד כמה אנשים שלצידו, שהוא דאג שאלה יהיו אנשים, דאגו לכיתוב בעם, דאגו להעלות את הטורים בעם, כן. זה לא קשור לחדשות, זה לא קשור לטלוויזיה. זה לא קשור לתקשורת. תקשורת שמציגה במשך שבועיים מחאות, אבל מסתירה את האלימות במחאות האלה, זה לא קשור להנדסת תודעה. לא, יש אלימות. עובדה שהדיונים זה על האלימות. בגלל הרשות החברתיות. בגלל הרשות החברתיות. בסדר. לא בגלל התקשורת הישראלית. קודם כל, טוב שיש את זה. כן. טוב שיש דמוקרטיה, וטוב שיש רשתות חברתיות, וטוב שיש... אפשרו לנו. כן. טוב, אנחנו נחזור עוד רגע, נמשיך לעסוק בנושא הזה, גם עוד דברים שאומר ראש הממשלה נתניהו, מתייחס לאמירה אתמול של בנו ברעיון בגלי ישראל. עכשיו אני רוצה לפנות להלל ביטון רוזן באולפן. שלום, הלל. שלום, שלום, יערה, מה שלומך? בסדר, בוא תעדכן אותנו מה קורה, אתה יודע, מנדבקים בקורונה. כן, אז כמובן נתונים עצובים התפרסמו הבוקר לקראת השעה 10. מעל 1,800 נדבקו בנגיף הקורונה ביממה שחלפה. אני יודע שאולי המספר לא נשמע כל כך חריג, אבל ברגע שאנחנו מתעמקים גם באחוז החיובים וגם בסך הבדיקות, התמונה הופכת עגומה. 21,000 בדיקות היו ביממה שחלפה. עם 1,800 נדבקים, רק כדי לסבר את האוזן, זה אותו מספר שהיינו רגילים לקבל, כאשר היה סך בדיקות של כמעט 30,000 ולפעמים קצת יותר. אז הנתון הזה הוא מטעה, מי שחושב שיש ירידה, לצד 8.4% חיוביים מתוך סך הבדיקות שבוצעו. אנחנו בהחלט מדברים פה על עלייה, גם בגרפים של משרד הבריאות כבר מראים את אותה עלייה. 13 נפטרו ביממה האחרונה כתוצאה מנגיף הקורונה. 13 אנשים עם משפחות, עם ילדים, חלקם עם נכדים, כן? חלקם גם חצו את גיל ה-80, הם אכן בני אדם, עדיין שצריך לייחס לכך חשיבות. כל הדברים האלה באמת יוצרים איזושהי תמונה שמוכיחה שנגיף הקורונה קטלני, מסוכן, ועדיין נמצא איתנו. וצריך להגיד שראש הממשלה נתניהו אתמול אומר שהיעד שלו זה להגיע ל-400-500 נדבקים ביום. זה כרגע היעד בכל אופן. הקבינט אתמול התכנס והתפזר, קבינט הקורונה התכנס והתפזר ללא החלטה. תשמע, אני מקווה שהפוליטיקה לא יותר מדי כורכת את המשבר הזה, כי כרגע זה נראה שאנחנו הולכים לבחירות, ולכם יש לך פרסומים בעניין הפוליטי. נכון, נכון. אז לפני הפרסום, אני רק באמת אגיד שאם את כבר נוגעת גם בפוליטיקה וגם בקורונה, בכירים מאוד בממשלת ישראל אומרים שעד כה פרופסור רוני גמזו מתגלה כבלוף. במילים הללו אנחנו משוחחים איתם ממש הבוקר. וואו. מתגלה כבלוף, כן, ככה הם מגדירים את העניין. אנחנו מנסים להבין מה, ובאמת, קודם כל מזכירים לנו שתחום האחריות של פרויקטור הקורונה זה לקטוע את שרשרת ההדבקה ותו לא, לייצר איזושהי תשתית חדשה של בעצם בדיקות. איך לעשות, את מי, לפי, לקבוע קריטריונים. רוני גמזו אדם קריזמטי ללא ספק, בן אדם ורבלי מאוד, אבל שמים אותו בפרונט בשביל שככל הנראה יהיה את מי להאשים ביום מן הימים. יתרה מכך, עד כה, מתוך 10 ימים, לא התקבלה איזשהו שינוי משמעותי ממה שחזי לוי ואדלשטיין הנחו עד כה. וזה מה שבאמת ציפו ממנו, שבאמת הוא עם הניסיון הניהולי שלו והידע הרב שיש לו ברפואה באמת יביא איזושהי זווית שונה.
עד כה זה לא קורה, מה שקורה זה כל מיני באמת סרטוני יח"צ כאלה אחרים. אני רוצה אבל קצת, אתה יודע, הפוליטיקאים שאומרים לך את הדברים האלה הם בסוף פוליטיקאים, ותמיד יש את האינטריגות, ותמיד יש את הרצון, אתה יודע, להוריד את מי שככה מתבלט, ומי שעכשיו מנהל את כל הפרויקט הזה, פרויקטור, כן, של הקורונה. ולכן אני אומרת, הם צריכים לתת כמה ימי חסד לפרופסור גמזו, לפני שהם ככה מחליטים כבר את האמירות הקשות האלה שהוא בלוף, זו אמירה מאוד קשה. כן, אני מסכים שזאת אמירה קשה, אבל בסופו של דבר הם אלה שיושבים איתו גם בקבינט הקורונה וגם שומעים את הדיווחים מוועדת השרים. ואם אנחנו באמת מנתקים שנייה את הפוליטיקאים, גם בריאיון בערוץ 20, מנכ״ל משרד הבריאות, חלילה, לא אמר שגם זו בלוף, אבל מה שכן, הוא בהחלט אמר שהעבודה המאומצת שהוא עשה מאז שהוא נכנס למשרד, ובמילים אחרות בעצם רמז, שרוב ההחלטות שכיום קורות במשרד הן החלטות שלו ושל שר הבריאות. אז באמת נגעת בפרסום, אנחנו פרסמנו לפני פחות משעה, שדני דנון, לשעבר שגריר ישראל באום, לשעבר חבר כנסת, יושב ראש מרכז הליכוד, התמנה לשגריר ישראל באוסטרליה. הדבר הזה כמובן דרוש עדיין את אישור הממשלה, אבל המינוי הוא למעשה שלו. זאת אומרת, הוא אישר את הדבר הזה. העניין סגור, כן, זה לפי בכירים במשרד החוץ. זה תפקיד שהוצע, צריך להגיד, לפני כחודשיים לשרן השכל. נכון. היא לא רצתה את התפקיד, היא מונתה לסגנית יושב ראש הכנסת. זה נושא מעניין, כי אם האמירות האלה שעכשיו הולכים לבחירות, אז בעצם דני דנון מוותר על השתתפות בפריימריז הקרובים, אם יהיו. נכון, לא רק שהוא מוותר על השתתפות בפריימריז הקרובים, בסופו של דבר דני דנון היה איש מאוד חזק בתנועת הליכוד, יושב ראש המרכז, התמודד מול נתניהו על ראשות הליכוד, ואם נכון. אני לא טועה, קיבל תוצאה גבוהה יותר מגדעון סער, אז בסופו של דבר גם כשהוא הלך להיות שגריר ישראל באום, הורמו לא מעט גבות, וכיום שגריר באוסטרליה עם כל הכבוד, תפקיד פחות בכיר משגריר ישראל באום משמעותית. אנחנו יודעים גם על פי כל מיני דיווחים שדני דנון מאוד רצה להיות יושב ראש קק"ל, אם לא לחזור לזירה הפוליטית, ועל כן באמת עולה השאלה, האם כל מיני דיווחים שקושרים את דני לכאורה לכל מיני דברים שקרו בליכוד העולמי, ושככה מעלים כל מיני חשדות כאלה ואחרים על ההשפעה שלו ומינוי בכירים, על פי תחקירים שפורסמו בכל מיני גופי תקשורת, האם זאת אולי הסיבה שדני דנון שוב יוצא לשליחות ביעד מרוחק ובעצם נמצא הרחק מאור הזרקורים? מאוד מעניין הסיפור הזה, זה האמת מפתיע אותי לגבי דני דנון. בוא נדבר גם על הודעה של מוציא אתמול ראש הממשלה נתניהו. בשעה 20:00 הליל, אנחנו אנשים שמתעסקים בפוליטיקה ותקשורת, כשראש הממשלה נתניהו מוציא הודעה ב20:00 בנושא של העברת חוק, זה העלה לי כמה סימני שאלה. כן, אז לא חוק החלת ריבונות ולא חוק העברת תקציב, חוק חשוב מאוד. שמדבר בעצם על החמרת, כן, לא החמרת ענישה, יותר על הצבה, רף של ענישה למתעללים בתינוקות, בחסרי ישע. אני הייתי באופן שהיא שמח אם זה גם יוכל על מתעללים, כמובן בקשישים חסרי ישע סיעודים, אבל מדובר כרגע בפעוטות. אנחנו יודעים על מחאה שקרתה מחוץ לביתו של שר המשפטים ניסנקורן, שעל פי מה שאופיר כץ אמר גם אצלך אתמול בריאיון. בוא נראה את הקטע של אופיר כץ, כי זה מאוד מעניין. אופיר כץ, כשעתיים לפני אותה אמירה, אותה הודעה של נתניהו, הוא התראיין אצלי ושם את האצבע המאשימה לשר המשפטים ניסנקורן. איפה עומדת עכשיו הצעת החוק הזו? לצערי, משרד המשפטים עושה קשיים עם הצעת החוק הזאת. אני כבר הייתי בכמה... מה זה משרד המשפטים? משרד המשפטים בראשות השר ניסנקורן. השר ניסנקורן, הבנתי. השר ניסנקורן עושה בהם הצעת חוק. אנחנו מתדיינים, זה היה בוועדת שרים, דחו אותה בשלושה שבועות, מאז אנחנו בפגישות, בשיחות. אנשי משרדו, הם כאילו הולכים לקראתי שהם מוכנים כן את החוק, אבל להשאיר עדיין את עניין עבודות השירות. ואני לא מוכן לזה. אני לא מוכן לזה שמישהי שירביצה... כן, אלה הדברים. נכון, אלה הם הדברים. בסופו של דבר, סלע המחלוקת זה עניין העבודות שירות. מי שפעלה או מי שפועל, יש גם מטפלים בתינוקות, חשוב לציין את זה, ומי שבעצם הקה תינוק ובטח פגע בו בצורה חמורה, צריך לשבת מאחורי סורג ובריח לכמה וכמה שנים טובות. שר המשפטים מסרב שלא יהיה את אופציית העבודות שירות. אנחנו מנסים באמת לברר ככה עם מקורביו מה הסיבה. נכון לשעה הזאת אנחנו עדיין לא מקבלים תשובה חד משמעית. הם כן אומרים, אנחנו צריכים לבדוק את זה, אנחנו מאמינים בכך שלא צריך יתר על המידה להתערב במערכת המשפטית, אבל אמירה
האם בסופו של דבר הוא יתנגד לזה נחרצות, או בסופו של דבר הלחץ הציבורי כן יעבוד, עדיין לא קיבלנו ממקורביו. אז אני אתן לך ככה את ההבנה הפוליטית שלי, עצם העובדה שראש הממשלה בשעה 20:00 מוציא הודעה שמתייחס להצעת חוק, הצעת חוק שכמוה עוברות פה המון במהלך השבוע, מוכיחה לי שיש שם עדיין, אתה יודע, המון דברים מתחת לפני השטח שקורים בממשלה הפריטטית המוזרה הזאת, בחגיגה המוזרה הזאת שלא מצליחים למצוא מי שנגן על התזמורת, ועצם העובדה שראש הממשלה מוציא את ההודעה הזו, הרבה סימני שאלה עולים בעניין הזה של היחסים בינו לבין שר המשפטים. וצריך להגיד, אופיר כץ הוא יוזם החקיקה, זו הערכה פוליטית שלי, אני, אתה יודע, אפשר לקחת את זה לאן שרוצים, אבל ברגע שהוא מוציא כזאת הודעה ב20:00, לשם אני לוקחת את זה. אז אני עוד אגדיל על הדברים שאת אומרת, ואני אגיד, אני לא אתפלא אם נתניהו יצייץ בוקר טוב, וניסן קורן יעשה ריטוויט ויכתוב ערב טוב. האיבה בין האנשים ידועה, המחלוקת שיש כרגע בין הליכוד לכחול לבן, שבסופו של דבר אני מאמין שבכירים בכחול לבן כבר הבינו שפניו של נתניהו הוא ודאי לא לארבע שנים מלאות שהממשלה צפויה עדיין להמשיך להם. אבל מה שכן, באמת, לגבי העניין הספציפי הזה, ניסן קורן ללא ספק מעוניין לשים מקלות בגלגלים ודאי לחוקים ויוזמות שמגיעים ממפלגת הליכוד, וכן ההפך, חשוב גם להיות הוגנים, גם מפלגת הליכוד מנסה לטרפד לא מעט יוזמות של ניסן קורן, אבל להגנתם יאמר שבסופו של דבר, הדברים כן. שניסן קורן מנסה לשמר במערכת המשפט, אלה הדברים שמיליון וחצי בוחרים שבחרו במפלגת הליכוד יצאו שיקרו בדיוק ההפך. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. תודה. שמחה רבה. כן, תשמע, עוד פעם אתה רואה את האימותים האלה, בין כחול לבן, בין הליכוד, הממשלה הפריטטית הזאת לא מצליחה להמרי, אני ככה מעריכה את ניסן קורן, מגן מערכת המשפט, מגן על הפקידים, מגן על השופטים. הסיפור הזה שאנחנו עוסקים בו זה הצעת חוק להתעללות בחסרי ישע. אני רואה את כל המהדורות, את כל כלי התקשורת מדברים על העניין הזה, ובצדק. יש פה כרגע כמה עניינים שעלו לסדר היום בגלל הורים שגילו על התעללות בפעוטון, בגן הילדים. והנה אנחנו מגלים, עוד פעם, שאופיר כץ מנסה להעביר את הצעת החוק. ניסן קורן מנסה למשוך לכיוון שלו. מה אני אגיד לך? זאת אומרת שגם זה פוליטי. גם כשמדובר בנושאים כאלה זה פוליטי. ברור שזה פוליטי. ואני אומרת, אתה אומר שזה יריית הפתיחה? אני כבר די, בוא נגיד 90% אצלי סגור... המטרות מנוקבות כבר מרוב יריות פתיחה, את אומרת. 90% אצלי סגור שאנחנו הולכים לבחירות, ואני אגיד לך גם למה. גם אם ירצו עכשיו, נגיד עכשיו שנתניהו אומר, אוקיי, דו שנתי, אני הולך איתכם, אני לא מאמינה שזה יקרה, דווקא מהיבט הכלכלי, אבל נניח שהוא אומר את זה. איזה סיכוי יש עכשיו להעביר תקציב, אתה יודע, להצביע ולהגיע להבנות בין, עם כל מרכיבי הקואליציה, להעביר את התקציב הדו-שנתי, זה כמעט חסר היגיון לחלוטין, שנותרו עוד כשבועיים, משהו כן, כזה. כן, אבל את לפני דקה אמרת שהכל פוליטי, אז בטח שזה דבר כן, פוליטי, כן. ובטח שזה אגו, ובטח שזה לא דבר שמישהו יסכים, אחרי שהתחפרו כל אחד בעמדה שלו, בצדק או שלא בצדק. אגב, כמובן שתקציב לחודשיים שלושה זה לא רציני, זה אפילו ברמה של ראש ממשלה לא נשמע רציני. אז שיעבדו על זה, שיתנו להם גרייס לפקידי האוצר לעבוד על זה עוד קצת, אבל זה לא רציני לעשות תקציב לחודשיים. בשיחה זה הזכיר לי בדיוק את השיר פרצופה של המדינה, כולל השיר שהוא אומר לגדליה, אולי תהיה שגריר באוסטרליה. ממש טיסלה מלפני 30 שנה, חזו את 2020. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. חזרנו מיד, תהיה איתנו חברת הכנסת מרב מיכאלי. רצית להתייחס גם לסקרים וגם לאמירה של... תשמעי, ביבי כן. עובד נורא נורא מהר. הבוקר כן. התפרסם סקר של דיירקט פולס כן. עם 35 מנדטים לביבי, שזה עלייה. כן. 64 מנדטים לימין. ישר הוא הלך לקנות פלאפל ברמלה. פיטה, אנחנו לא יודעים אם זה היה פלאפל בפנים. זה היה פיטה, זה היה אשתנור, הוא ביקש חריף. עוד פעם אתה מדבר על הפיטה,
התקדמנו מהפיתה. זה סמל, לא, לא, לא. זה סמל, אוקיי. אין לי משהו רע בסיפור הזה, להפך, להפך. הלוואי שהוא כל הזמן היה רואה את הציבור ואוכל פיתות ושומע את הציבור. תראה, אנחנו יושבים פה, כבר שלושה שבועות יש את המחאות האלה, ואני אומרת לך, המחאות האלה עושות נזק לשמאל ולכל אזרחי מדינת ישראל. אבל זה לא שמאל. רגע, רגע, רגע. רואים שם אלימות, רואים שם אנרכיה, רואים שם זה. ראש הממשלה, תראה, עכשיו אני לא יודעת, הסקרים התחזק כאילו במנדט וחצי שניים, אני לוקח את הכל בירבון מוגבל, כי זה סקרים והכל עוד משתנה ואי אפשר לדעת. אבל זה מגמה, זה מגמה, וביבי אוהב לקחת את זה קדימה, וכל הכבוד לו על זה, זה לא רע, זה טוב. זה מלמד אותי שהאנרכיה והאלימות שאנחנו רואים ברחובות מחוץ לביתו של ראש הממשלה, הציבור מבין שיש פה משהו לא תקין, והציבור דווקא מחזק את נתניהו. אם אנחנו הולכים באמת עם הסקר הזה. תראי, אם אנחנו רואים את הכמויות של האנשים, אז לא כולם אנרכיה, ולא כולם נוראים, ולא כולם קיצונים. הרוב זה באמת אנשים עצובים, זה אנשים שקשה להם, זה אנשים שמפברואר לא הוציאו חשבונית, וזה נורא. הם לא שם. הם לא שם. זה לא יכול להיות כזאת כמות. יכול להיות כזאת כמות. לא, אין איזה מנהיג. להפגנות האלה שאת רואה, אוקיי, הוא מלבה את האש, הוא משלם, הוא עושה, הוא נותן. לא, זה באמת הפגנות, אני רואה את זה אצלי בפייסבוק, את רואה דברים אחרים, אבל אני באמת רואה אנשים שכואב להם, שקשה להם, והם יוצאים לרחובות. בסוף, בערוצים שאת מדברת עליהם, ובערוצים אחרים, רואים את האנרכיסטים, רואים כן דגל אשף, לא דגל אשף, רואים כל מיני סמלים גסים ולא... ולא אתה גסים, יודע איפה נמצאים האנשים שאכפת להם? זה באמת בשוליים. אנשים שאכפת להם יוצאים להפגנה בצ'ארלס קלור בתל אביב, ואלה באמת בעלי עסקים שאני גם ראיינתי אותם, ומשטרת ישראל אומרת להם, אתם בצ'ארלס קלור, אתם לא תהיו בכיכר רבין. למה זה? כי אין שם תקשורת מספיק, והמשטרה לא באמת מעניין אותה העניין הזה. זה מה שקורה עם אנשים שהם באמת מפגינים, ואמרתי לך, אני תומכת במחאה שלהם, זו מחאה צודקת, וראש הממשלה גם אמר, גם שאל, קיבלתם מענק את החבר'ה ב... כן, ברמלה. אז ככה זה בדיוק נראה, ואתה יודע. תראי, כל כך הרבה אנשים זה לא סתם. אגב, תשימי לב לדבר נורא מעניין, אין מההפגנה הזאת מנהיג. אנחנו כל הזמן אומרים... זה אומר משהו. ראיתי אותם דווקא אוכלים בבית מלון יוקרתי בירושלים, את המנהיגים. את המנהיגים, את קריים מיניסטר. אנשי קריים מיניסטר. אין מנהיג שיצא, כי יש איזושהי כמיהה. תמיד הרי בשמאל מחפשים את המשיח הבא, תמיד מחפשים את המנהיג הבא. אולי מהמהפכה הזאת, אולי מהמחאה הזאת תצא מנהיג. אין מנהיג, יש פה של האומנים, יש פה של המפיקים, אין מנהיג, זה אנשים שבאמת יוצאים מהבתים להפגין. טוב, חברת הכנסת מרב מיכאלי מצטרפת אלינו, שלום חברת הכנסת מיכאלי, עבודה. שלום, שלום, יערה, מה שלומך? בסדר גמור, אז את רוצה אולי להכריע בעניין הזה מחאות פוליטיות, מחאות כלכליות? אני נמנית על אלה שחושבות שזה הכל פוליטי. יחסי הכוחות הם פוליטיים, חלוקת המשאבים היא פוליטית. ההחלטה האם לתת כסף לאלה שלא יוכלו לשלם את המשכנתא שלהם לדירה, שהם הצליחו לגרד ממש בציפורניים את ההון העצמי הנדרש כדי לרכוש אותה, לעומת לתת את ההנחה... כלומר, מי שאנחנו רואים מחוץ למעונו של ראש הממשלה, זה אנשים שיש פה מחאה כלכלית, שהם ככה תחת העומס הכלכלי, הם באים למחות. אני שואל, את יודעת, את מנסה לעשות, את קודם כל עצרת אותי באמצע, ואני אמרתי שהבחירה היא לתת את הכסף, הבחירה לתת את הכסף למשקיעים שיכולים לקנות דירה שנייה, שלישית, רביעית, עד, כל אחת מהן, עד שווי של 16 מיליון שקל בהנחה במס רכישה, ולא לתת אותה למי שלא יוכלו לשלם את המשכנתאות, זו בחירה פוליטית. פוליטית לא בהכרח במופן המפלגתי, למרות שבמקרה הדנן היא גם מתחברת למפלגה, אבל הדברים הם פוליטיים. עכשיו, את כאילו עושה איזושהי חלוקה שאומרת, ההפגנות הכלכליות הן לגיטימיות, וההפגנות שמתלוננות על זה כן. שיש ראש ממשלה עם כתבי אישום הן לא לגיטימיות. הפגנות שמתלוננות על זה שאנחנו חשות ומתמודדות ומתמודדים עם פגיעה בדמוקרטיה, הן בעינייך לא לגיטימיות. בעיניי כל ההפגנות האלה לגיטימיות. אגב, גם הפגנות נגד ההתנתקות שהיו בשעתו, הן בעיניי לגיטימיות. אנשים נאבקים ונאבקות על הבית שלהם, על תפיסת עולמם, לגיטימי לגמרי. אז ככה שאני מציעה להפסיק לחלק ציונים ללגיטימיות של ההפגנות, ולהבין שחופש הביטוי וחופש המחאה... אז התמונות... כן, הדברים ברורים, חברת כנסת מיכאלי. התמונות שאנחנו רואים מחוץ למחאה, אנחנו רואים שם צדק ליד ודי לכיבוש והנפת דגלי אשף, אז את רוצה להגיד לי שזה נכנס בתוך המחאה הצודקת שאת...
אני לא ראיתי אף דגל אשף, אבל הדרישה לסיום... לא ראי דגל אשף? אוקיי, מופיע דגל אשף במחאות. אני ראיתי דגל אשף, אבל בכל מקרה, גם שוב, ההתאפלות כאילו לדבר הזה, אם אני לא יודעת, אני לא ראיתי שם אף דגל אשף, אבל בואי, המחאה הזאת היא לא מחאה של אשף. הניסיון לצבוע אותה כאילו היא מחאה של אשף, ולהפוך אותה ללא לגיטימית, הוא ניסיון נועל ושערורייתי, ולא לגיטימי כשלעצמו. הדרישה לסיים את הסכסוך בינינו לבין הפלסטינים והפלסטינים, דרישה סופר לגיטימית. זה דבר שמקיז את דמנו, ולא גוזל מאיתנו אנרגיה, ומביא עלינו סכנה קיומית, כי אם בסופו של דבר תהיה כאן מדינה אחת, בעקבות סיפוח ובעקבות חוסר נכונות, ללכת להסכם לשתי מדינות, היא דרישה צודקת מהן כמותה. והניסיון לעשות לדרישה הזאת די לגיטימית. אז תראי, העמדה שלך, את יכולה להסכים איתי שלא כל הציבור הישראלי מסכים איתה. כן, גם לא כל הציבור הישראלי מסכים עם העמדה שלך, ממש לא. רוב המחנה יופי, של הציבור הישראלי לא רוצה ציפור. את, את לא מרגישה, את לא מרגישה. ויותר מזה, את לא מרגישה שבמחאות האלה... תציב את מדינת ישראל על מזבח ההתנחלויות. בואו נזכור גם את זה. יופי, את לא מרגישה... אני מסכימה. את לא מרגישה שעצם העובדה שכל המחאה הזאת נצבעת באמירות האלה, פשוט דוחקת את עצמאים החוצה, כי התראינו אצלי עצמאים ואמרו שהם לא יכולים להגיע למחאה כי הם פוליטיות. אוי, יערה יקרה שלי, באמת. תתייחסו לחיים כן. עצמם. יש פה 20% יותר עצמם. מ-20% מובטלות ומובטלים. החיים עצמם זה גם אלימות שאנחנו רואים שם. יש פה עצמאיות ועצמאים. חצי מיליון עצמאיות ועצמאים, שחלק מאוד גדול מהם, מקבלים פיצוי של 3,000 ו-4,000 שקל, שזה לא מספיק לכלום. אני, בתור מי שהקימה לפני 8 שנים בכנסת את השדולה למען העצמאיות ועצמאים, למען שוויון זכויות וחובות שלהם, ונאבקת על דמי אבטלה לעצמאיות ועצמאים בתקופה לא של משבר, אלא בשוטף, אומרת לך, אתם יכולים להמשיך, סליחה שאני אומרת לך אתם, אבל את לצורך העניין ברעיון הזה, יכולה לנסות להמשיך ולהשיח כן. את הדעת מהמצוקה הכלכלית החמורה, החריפה, הקשה, המתסכלת, של אנשים שרואים את מפעל חייהם מתרסק. אני בקשר למשל עם בעלות ובעלי אולמות האירועים, שבצדק סגרו להם את האולמות ואמרו אי אפשר לעשות אירועים המוניים, אבל מאפשרים בינתיים לעיריות למשל לעשות חתונות קטנות, במקום באותם תנאים לתת לבעלי האולמות האלה לשמור את הזוגות שעשו איתם חוזרים, אז גם מבקשים מהם לשלם חזרת מקדמות מכסף שאין להם, כי הם לא עשו את האירועים, גם נותנים לעיריות או לכאלה לעשות בינתיים בחינם, ביופי כאילו, בשביל הזוגות האלה חתונות, ובסופו של דבר לא נותנים פתרונות לאנשים שמעסיקים עשרות אלפים של בני ובנות חברת אדם. חברת הכנסת מיכאלי, כל מה שאמרת עכשיו, כל מה שאמרת עכשיו, גם בנוגע לעצמאים, אנחנו מסכימות, אני מראיינת בעלי עסקים, וזה חשוב מאוד, וצריך לשים על זה את המוקד. אז אני שוב שואלת אותך, עם מה שאנחנו רואים עם ההגבלות של בעלי העסקים, רגע, אני אשלים את השאלה. כל מה שאנחנו רואים עם ההגבלות של בעלי העסקים, מצד אחד, ומצד שני, מחאות, המוניות, אלפי אנשים לא מקפידים על הנהלים, ואולי, ואני מאמינה שכן, כפי שקורא את זה ראש הממשלה מדגרות קורונה, אני מסכימה עם האמירה הזאת, עוד יותר מגבירים את הידבקות בנגיף. בואי, יערה, זה שאת מסכימה עם ראש הממשלה, זה לא בדיוק כותרת. אבל זה שבהפגנות האלה למיטב... בסדר, זו דעתי, מותר לי להביע את דעתי. האמירה של מדגרות קורונה היא נכונה להערכתי? לא, אבל המציאות לא תומכת במה שאת אומרת. הנתונים של משרד הבריאות לא תומכים במה שאת אומרת. משום שבחוץ כמעט ואין הדבקות. אני הייתי ביום שבת, במוצאי שבת הזה, ובמוצאי שבת לפני שבועיים או שלושה בהפגנות. לא ראיתי אנשים בלי מסכות, ראיתי רק אנשים, גברים ונשים, וילדות וילדים, כולם עם מסכות, ונתוני משרד הבריאות, לא נתונים שלי, נתוני משרד הבריאות, לא מראים על הידבקות. את רוצה להגיד לי שהסרטון שרואים שם חבורת צעירים, מחובקת ומתנשקת, ואומרת שאין קורונה, לא ראית הסרטון הזה. תני לי לסיים את השאלה, תני לי לסיים את התשובה. לעומת הידבקויות משוגעות בתוך הממשלה, ולעומת אי הקפדה על הנהלים בקרב שרות ושרי ממשלה, ובאמת ההנהגה הכי בכירה של מדינת ישראל, בואי. אז א', דוגמה אישית, וב', הידבקות במקומות האלה, ולעומת זאת, איך לומר, לא היו הידבקויות במחאה. עכשיו, האם אנשים צריכים להקפיד על הנהלים? אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים, כי אני אומרת שמשרד הבריאות לא מפרסם את הנתונים. אני מכירה אנשים שנכנסו לבידוד, ואנחנו לא יודעים כמה נדבקו במחאות האלה, וזה מחדל גדול. אני מסכימה שזה מחדל שאנחנו לא יודעים את הנתון הזה.
אני חברה בוועדת הקורונה, ואנחנו מקבלות שם את הנתונים באופן קבוע, ולא קיבלנו שום נתונים על הידבקויות בהפגנות, אבל אני חד בשביל שלא קיבלתם, בוודאי. אני קוראת קריאה חד משמעית ונחרצת לכל המשתתפות והמשתתפים במחאות להקפיד על הנהלים, הקפדה יתרה. הדבר האחרון שאנחנו צריכות זה עוד נדבקים ועוד נדבקות, אבל בסופו של דבר צריך לקחת עוד משהו בחשבון. הממשלה הזאת נכשלה ונכשלת ברצף, בניהול בריאותי, בניהול כלכלי ובניהול דמוקרטי של האירוע הזה. באמת, אם נתניהו, את יודעת, התהדר בהיותו המנהל הגדול והמוצלח, אז אנחנו באמת, הוא נחשף בערוותו. ואני אגיד לך עוד דבר שמטריד אותי לא פחות. אנחנו בימים שבהם מתחממת הגזרה בצפון, וישראל תוקפת בסוריה, וכל זה קורה בלי שהיה דיון בקבינט, היה דיון אחד בקבינט מאז קומה של הממשלה הזאת באפריל. לא היה אף דיון בקבינט, אין עבודה של המלל, כי המלל עסוק חצי ממנו בקורונה וחצי ממנו בסיפוח. שכן יקרה, לא יקרה, אפילו זה לא משנה, כי הנזק מהדיבורים עליו כבר נגרם. ומדינת ישראל... יש לך טענות על תפקוד הממשלה והצבא בגבול הצפון? אין לי שום ביקורת על תפקוד הצבא. יש לי חד משמעית ביקורת על התנהלותו של ראש הממשלה שמנהל את הדבר הזה באופן עצמאי, כאילו הוא לא מחויב לחוק שמחייב אותו לכנס את הקבינט, או לפחות יש שר ביטחון, לא שמעתי את הטענות גם לשר הביטחון. זה לא משנה, יש חוק במדינת ישראל, והוא מחייב שהקבינט יקבל את ההחלטות על הדברים האלה, ואם לא קבינט, אז לפחות איזשהו פורום אלטרנטיבי של 3 או 5, והדבר הזה לא קורה, וזה דבר שצריך להדיר שינה מעיני כל אזרחית ואזרח. זה הדיון הכי בסיסי. אני רוצה לשאול אותך לסיום. במקביל לעניין הבריאותי והכלכלי, שגם הוא מדיר שינה מכל אלה שבאשכרה מפחדים שהם יאבדו את הבית שלהם. טוב, אני רוצה לשאול אותך לסיום. עוד דבר שראיתי במחאות בסוף השבוע, זה מיצג של איבר מין שכתוב עליו, שרה לבוי הולכים. אני רואה את זה כ... את יודעת מה, אני אשאל אותך, איך את רואה את הדבר הזה? מחריד, שערורייתי, אסור שיהיה בשום פנים ואופן. אני פשוט לא, את יודעת, אני רגילה לראות את התגובות שלך ושל אחרות בעניין הזה קצת. אני לא ראיתי אותו, אני לא ראיתי, אם הייתי רואה, הייתי מגנה את זה קודם, אני מגנה את זה מכל וכל. זה מחריד, זה מגעיל, אסור שזה בשום אופן יהיה. זאת אלימות ואסור שהיא תהיה. חברת הכנסת מרב מיכאלי, עבודה, תודה רבה. תודה רבה לך, יערה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. אנחנו נעבור עכשיו למליאת הכנסת, לראות את דבריו של השר ביטון. נבחרי ציבור ושליחי ציבור יודעים כמה חשוב להתמיד. אני שמח וגאה על ההזדמנות שהייתה לי ולחבריי השרים לפנות במסגרת החוק הנורווגי את מקומנו, כדי שיכנסו לבית הזה נשים מופלאות כמוך, מיכל. ואני בטוח כי כל יכולותייך המבורכות מהעבר יבואו לידי ביטוי בפעילותך העתידית בכנסת. כבר בזמן המועט שאת בתפקיד, בשבועות הראשונים לעבודתך בכנסת ישראל, אפשר לראות את קריאת הכיוון העתידית הנמרצת שלך. את משמשת כיושב ראש הוועדה להתמודדות עם סמים ואלכוהול, הנוער והצדק בליבך, ופועלת באופן נמרץ בנושא ישראל ויהדות התפוצות, כמו גם מובילה את המאבק באנטישמיות ובטרור. ראינו את הרעיתות שלך באנגלית בוועדה עם טוויטר, והעמדת אותם במקום. אם מצנזרים, מצנזרים את כולם, לא חד צדדי. זה היה משהו משמעותי. מובילה את המאבק באנטישמיות ובטרור, וגם אני כשר כבר יכול להעיד שאני מקבל ממך פניות רבות למען חיילים בודדים ומשוחררים, ואני יודע שלא תעשי לי חיים קלים, אבל אני גאה ושמח על הנחישות ועל העשייה הנמרצת שלך. מדינת ישראל התברכה באנשי ציבור כמוך, מיכל, שבאים מאהבה ונוסחים אופטימיות שאפשר אחרת, אפשר וצריך אחרת. ומילה קטנה לפני סיום, לך, רפי היקר. אני לא יודע אם אתה קולט עד כמה אתה עומד לתרום את תרומתך העצומה למדינת ישראל, אבל כנראה שאתה תהיה בשנים הקרובות הרבה יותר בבית. אתה יודע איך אומרים, מאחורי כל גבר מצליח עומדת אישה מדהימה. אבל אל תפריע לי, אבידר,
כי היום זה קונסנזוס. הברכה למיכל היא קונסנזוס, אתה יודע את זה, נכון? אז מאחורי כל מנהיגה מדהימה כמו מיכל קוטלר ומצליחה שבאה לכנסת, עומד בן זוג מאמין ותומך. את זה כבר הוכחת בעבר, ואני בטוח שתוכיח גם בעתיד. אנחנו ותיקי הכנסת שזכינו לכהן כאן שלוש קדנציות, לא באמת ותיקים, אני מרגיש צעיר מדי כדי לתת לך איזו עצה טובה. אבל יש איזו אחת שאני רוצה לומר לך אותה. ימינו בכנסת ספורים. עדיף שנהיה הרבה, אבל אי אפשר לדעת. גם לא הכל תלוי בנו. שמא נתייאש? לא. אלא כל יום כאן זרעי מעשים, אמירות, תקנות, חוקים, פעולות, זרעי זרעים שהתממשו עכשיו, שהתממשו בעתיד, וכל יומך כאן יהיה לברכה לעם ישראל ולמדינת ישראל. ועוד עצה אישית אחת קטנה, שמרי על האהבות שלך, על הדברים הקטנים שגורמים לך שמחה, השירים שאת אוהבת לשיר סביב שולחן השבת, הטיולים עם רפי והילדים בארץ ישראל שאת כל כך אוהבת. כדי לשמור על שפיות, תצאי לכמה שיותר טיולים במגבלות האילוצים פה, אבל זה נותן לנו כוחות, אנחנו באים מהבית, לבית אנחנו שווים. כל חברי כחול לבן גאים בך מאוד, מאחלים לך הצלחה רבה. אני גאה לעמוד כאן על משכן הכנסת ולקרוא לך חברת הכנסת מיכל קוטלר וונש, ברוכה הבאה. תודה. תודה רבה לשר ביטון. חזרנו, הצטרפת אלינו חברת הכנסת טלי פלוסקוב, הליכוד, שלום. שלום לכם. את יודעת מה, נתחיל בדיון בוועדת הרווחה היום, שהיית ממלאת מקום יושב ראש. נכון. וזה עסק ב... עובדי הסיעוד. נכון. ברח לי המינוח. בעצם זאת הייתה בקשה לדיון מהיר בוועדה. אני חייבת לספר לך שלפני שבוע, 1,000 איש היו צריכים להגיע לכאן, לכיכר הכנסת שאנחנו כבר רגילים לראות מפגינים שם, והם רצו להפגין על תנאי עסקתם, על אולי הערכה למצב שהם עובדים עם סבים וסבתות שלנו בתקופה הכי רגישה, ואני הייתי זאת שעצרתי את זה. ועצרתי את זה בעצם משתי סיבות. אחת, אני אמרתי להם שאני מתחייבת לקיים דיון בנושא ולראות איך אני יכולה לקדם את תנאי העסקתם והסכם קיבוצי ומכרז החדש, יש שם הרבה דברים טכניים, אבל כולם נועדים לשפר את תנאי העסקתם. מצד השני, הבטחתי להם שאני הולכת לפגישה עם שר האוצר, והיום אני יכולה להגיד לך שאתמול הפגישה עם שר האוצר התקיימה. חייבת להגיד לך, מצאתי אוזן קשבת, מצאתי אדם שכן רגש, אתה יודע, אנחנו מסתכלים על ישראל כץ, שהוא כזה בולדוזר, יודע לבנות כבישים ורכבות. התברר שהאדם הזה הוא מאוד רגיש, והוא שמע לכל מה שסיפרתי לו, והוא אמר לי שהוא גם... מדובר בעובדים שמטפלים, כפי שאמרת, באמת בקשישים בתקופת הקורונה הקשה הזאת. והם נמצאים איתם בבית, שתביני. וצריכים לשמור על עצמם כדי לשמור עליהם, ואז גם הם מתנתקים מהסביבה. 50%, יותר מ-50% מהם, שהם היום כ-100,000 איש, 100,000 ישראלים רק עובדים בתחום הסיעוד במדינה, 50% מהם הם מעל גיל 50, ויותר מרבע אחוז מעל גיל 60, שתביני, שאנשים מבוגרים מטפלים במבוגרים יותר. איך אנחנו לא מעריכים את זה? אז דיברתי עם השר גם על שיפור תנאי העסקתם, על שיפור בשכר, כי הם כולם עובדים על שכר מינימום. אין הבדל בין מי שמטפל בקשיש סיעודי, שצריך להרים אותו, לקלח אותו, את איזה עבודה קשה, כן. לבין מי שהולך לעשות קניות, למי שהולך לקנות תרופות, כן? זה שני דברים אחרים לגמרי. אז למה אנחנו משלמים להם את אותו שכר? ולמה בן אדם שעובד 20 שנה בתחום מקבל את אותו שכר כמו שבן אדם שהתחיל לפני שנה? משהו כאן לא תקין. אנחנו צריכים לתקן. אז אני אומרת, שמנו הכל על השולחן, אני שמחה מאוד שהדיון היום היה, נתתי משימות ושיעורי בית למשרדי הממשלה, נחזור לזה, אני מקווה מאוד, נביא בשורה. וגם, את יודעת מה? כולם קיבלו היום מענקים קורונה. אנשים האלה גם מגיע להם. כן. אני לא אומרת לתת להם פה אלפי שקלים, אבל להעריך אותם, לתת להם, הנה, אנחנו מעריכים שלא עזבתם את המטופלים שלכם, הייתם לצידם, כי אם הם היו נשארים לבד, את יודעת למה היינו מגיעים?
לא רוצה בכלל לחשוב על זה. כן, זה ברור. טוב, אז אני שומעת שהליכוד היא מפלגה חברתית, כי לפעמים אומרים לי שלא. ועוד איך. היום יש באמת הרבה חברות כנסת שהן חברתיות מאוד, גם קטי שטרית וגם אתי עטייה גם חברתית, גם קרן ברק חברתית, גם מאי גולן. אני רואה פתאום הצעות חוק מאוד, גם אותי זה הפתיע, כמו שאתה יודע, אני גם כן... האמת שאני מכירה את הליכוד המון שנים, ודווקא החברתיות הפיינה אותו פשוט... ניסו לצייר את זה אחרת. יכול להיות, את צודקת. כי זה ממש לא כך. אנחנו חברתיים ועוד איך. טוב, אז אני רוצה עכשיו קצת פוליטיקה בכל זאת. איך בלי זה? כי אם לא עלינו עוד שלושה שבועות תתפזר הכנסת הזו, לא יהיו ועדות ולא יהיו דאגה לעובדי סיעוד. אל תשימי לי מלך הרצאים. ולא יהיו עברת תקציבים לנושאים החשובים האלה, וצריך להגיד, התוכנית הזאת, אחד היהודים שלה זה באמת להנגיש את העבודה של היום-יום, הסיזיפית אפילו, בכנסת, בוועדות, במליאה. וצריך להגיד, אם כנסת מתפזרת, את כל הדברים האלה שאתם עושים, לא יהיה. את צודקת לחלוטין. אני כולי תקווה. שבאמת השכל כאן ינצח את האגו וינצח את הוויכוחים הפוליטיים, ינצח את כל האנשים שחושבים רק אני צריך לקבוע כאן. השכל של מי? שאלה קשה. של אותם אנשים שצריכים לקבל החלטות. אני באמת חושבת שאנחנו חייבים למצוא פתרון. אם אנחנו נדבר עכשיו לגמרי מקצועי, כן. אני בעד התקציב חד שנתית, ולא בגלל שאני בליכוד. כי אני חושבת שאין לנו היום כלים לחשוב למה יהיה ב-2021. וגם צריך לפתור את הבעיות של שנת ה-20. ואחר כך נגיע ונראה האם אנחנו ממשיכים עם קורונה, באיזה מאמצים אנחנו, האם אנחנו הצלחנו לעצור את אז זה. אז מה הלחץ הזה? הוא רק פוליטי? כל הסיפור הזה זה משחק פוליטי? אני אגיד פוליטי? לך, בגלל שאני חושבת שהתקשורת נתנה לזה צבע מאוד ברור פוליטי. למה? כי כשאנחנו מדברים על תקציב דו-שנתי, אז הסיבה לכך שדו-שנתי או חד-שנתי זה בגלל כן בחירות או לא בחירות שביבי נתניהו בוחר לעצמו מתי נוח לו יותר. למה אתם לא חושבים על דברים באמת העניינים ופחות פוליטיים? וכשמציירים לך את זה, אתה נכנס לכל זה וחושב כל הזמן על זה. אותו דבר לפי דעתי גם לחץ על בני גנץ מזה. אז מה הולך? אני הולך להפסיד פה? לא, אני לא יכול להפסיד, את מבינה? כן. אז אני חושבת שאנחנו צריכים, אנחנו הפוליטיקאים במקרה הזה, אני אומרת, אנחנו צריכים לשים קצת פוליטיקה הצידה. אנחנו נמצאים בתקופה כל כך רגישה, לא רק במדינה שלנו, בעולם כולו, ואנחנו צריכים באמת להמשיך לטפל באזרחים. וכדי שאנחנו נוכל לטפל באזרחים שלנו, אנחנו צריכים עכשיו לחשוב מה יהיה על סוף שנת 2020, ואחר כך לחשוב לגבי 21, ואולי 22. את יודעת, אנחנו רואים כל הזמן... חילוקי דעות בתוך הקואליציה, אפילו מקלות בגלגלים בחלק מהמקרים, להעברת חוקים, להעברת נושאים אחרים. אני שואלת, אולי לא צריך בכלל את הממשלה הפריטטית הזאת. החגיגה הזאת אולי צריכה להסתיים, שיהיה מנהיג אחד שיוביל את הספינה הזאת של משבר הקורונה, יטפל בדברים, ולא צריך פריטטיות. תראי, זה לא סוד, שבטח ובטח היינו צריכים ממשלה אחרת. היינו צריכים ממשלה ימנית, ואני אומרת עוד פעם, כמו אחד מהליכודניקים, אבל כולנו רצינו ממשלה אחרת. אבל, היות וניסינו כמה וכמה פעמים, ואנחנו רואים שאנחנו לא מצליחים, והמדינה מקרטעת, זאת אומרת, תקשיבי, אנחנו באמת עצרנו, החיים נעצרו כאן. כן. גם מבחינת החקיקה, וגם מבחינת הכל, הכל נעצר. אז היינו חייבים למצוא סוג של פשרה, כמה זמן הפשרה הזאת תחזיק מעמד, אז אני לא יודעת, אף אחד לא יודע, כי שוב, בגלל שאנחנו מדברים באמת, אני גם חושבת על מערכת יחסים בינינו לבין הכחול לבן, ואין שם חברות, אני לא מרגישה, לא תמיד, כן? אני מרגישה את הביחד הזה, ורצון לעזור אחד לשני. הסוגיות הקטנות האלה, שאין להם, עליהם הסכמה, כמו פסקת התגברות, כמו מה שהם עשו לנו עם חוק ההמרה, כן? זה, מה? כדי לקופף את הידיים, כדי לראות מי כאן קובע, מי כאן יותר חזק, האם זה נכון? אז לי קשה להשלים עם הדבר הזה. זה נכון מה שאת אומרת, אבל זה צריך להיפסק. לכן אני חושבת מה שאנחנו צריכים עכשיו לעשות, זה באמת לעצור את הכל, להבין שלבחירות לצאת עכשיו, בעיניי זה פיגוע, פיגוע. אסור לנו לצאת לבחירות, אנחנו צריכים לעזור לציבור. הנה עכשיו ההחלטה, אני חושבת הדרמטית שראש הממשלה העביר לגבי מענקים לכולם. הוא כבר מדבר על מנה הבאה, ואני יודעת מראש הממשלה ש... הוא כבר חושב על צעד הבא כדי לא להשאיר את האנשים לבד עם הבעיה ועם הסוגיה שאנחנו כולנו מתמודדים. יכול להיות שאנחנו הולכים לא לבחירות אבל כן לפיזור הממשלה הזו?
הכל יכול להיות. תראי, אנחנו יודעים שאנחנו צריכים 61 כדי להמשיך. ואנחנו יודעים שלא חסר לנו הרבה כדי להגיע ל-61. השאלה מי הם אלה שיסכימו להצטרף? אני שואלת אותך. ובאיזה תנאים? את יודעת מה, הדברים כאלה, אני משאירה לראש הממשלה, או התותח, הוא יודע לעשות את זה הכי טוב מכולם. ואם שני אנשים, שני ראשי הממשלה של היום, נגיד את זה ככה, לא ימצאו דרך להמשך עבודה משותפת, כנראה שנצטרך לחפש פתרונות אחרים. טוב, לא טוב, אני עוד פעם אומרת, בוודאי שאנחנו בליכוד רוצים ממשלה ימנית כדי שנוכל לקדם דברים שהם באמת מקדמים את המחנה הלאומי. אני כבר לא מדברת על ריבונות, ואני כבר לא מדברת על פסקת התגברות. זה דברים שאגב, למה היום יש לנו בעיה עם פסקת התגברות? כי הליכוד רוצה פסקת התגברות. אז איך תצביעי מחר? תראי, אני קראתי את החוק של הילד שקט, ואני חושבת שיש שם כמה דברים שאני מוכנה להתווכח איתם. זה לא בדיוק מה שאנחנו רוצים. ולכן אני עדיין, אני לא יודעת מה בסיעה יחליטו, האם יחליטו לתמוך, האם יחליטו לתת חופש הצבעה. אבל לי יש כמה סוגיות שם שאני לא מסכימה איתם. תני לי אחת הכי מרכזית. תראי, אין חקיקה בפניי, אבל יש שם כמה סעיפים שנותנים כוח לבגץ. לא להפך. אז פה צריך באמת כל עניין לדון וללמוד בפני עצמו, ופה צריכה להיות חקיקה מאוד מאוד מושכלת. זאת אומרת, זה לא פסקת התגברות שחלמנו עליה, זה מה שאת אומרת. זה בדיוק מה שאני רוצה להגיד. אני חושבת ששם יש הרבה מה להוסיף. למשל, תקשיב, כשאנשים שומעים פסקת התגברות, זה מה שאנחנו רוצים. השאלה, בוא תלמדו, אם אנחנו נותנים עדיין לבגץ כוח לקבל החלטה ברוב כזה או אחר, האם זה באמת פסקת התגברות. לכן, אני עוד לא יודעת מה אני אעשה מחר, אבל אני אעשה את מה שיחליטו בעל בסיעה. יש שם סעיף שמדבר על ביטול חוק בידי שני שליש מהשופטים. זה דבר שלא קיים היום. כלומר, היום, על פי חוק, שופט לא יכול לבטל חוק. נכון, אבל אם אנחנו עושים פסקת התגברות, ואם אנחנו כבר הולכים לקראת זה, זה לא מספיק שני שליש. אוקיי, אז זה סוגיה מעניינת. לא, זה סוגיה מעניינת, אני מכירה את הסעיפים, אבל זה שהליכוד רוצה יותר מזה, זה סוגיה מעניינת. בסדר, אז ככה, תני לי ככה זה. גנץ יהיה ראש ממשלה? את יודעת מה? אני רוצה שהוא יהיה ראש ממשלה, ואת יודעת למה? תשאלי אותי למה. למה? כי אם הוא יהיה ראש ממשלה, אני אהיה סגנית שר הרווחה. אוקיי, קיבלנו. כי אני באמת, תכרת אותי כחברת כנסת מאוד חברתית, וכמובן שמטעם הממשלה אני אוכל לעשות הרבה יותר דברים מאשר מהכנסת, וזה סוג של מדרגה עבורי, ואם בני גנץ כראש הממשלה ידאג לבנימין נתניהו כראש הממשלה, כמו שבנימין נתניהו דאג לבני גנץ, הכל יכול לקרות. חברת הכנסת טלי פלוסקוב, הליכוד, תודה. תודה רבה גם לכם. אנחנו חוזרים למליאה ומיד נחזור אליכם. אוהב אני את עמי ואת ארץ ישראל. ארץ ישראל היא ארץ החיים של העם היהודי, מאז אותה הבטחה ליהודי הראשון, כי את כל הארץ אשר אתה רואה, לך אתננה ולזרעך עד עולם. חזרנו הביתה, אל הבית שנגזל מאיתנו. אם יש דבר שאני מודה לקדוש ברוך הוא יום יום, זה על כך שהוא זיכה אותי להיות תמיד תמיד בצד של אלה שרוח אחרת הייתה עמהם, גם כשזה לא היה באופנה. משחר נעוריי נאבקתי למען ארץ ישראל, מול תהליך אוסלו, כנער בהפגנות בצמתי העיר חיפה, כחלק מהמטה למען ארץ ישראל, כנגד עקירת גוש קטיף, כאחד מראשי התא הכתום בטכניון, וכפעיל בתנועות חוץ פרלמנטריות שונות. זכיתי להיאבק לצד אלה שעל אף כל הקשיים אמרו טובה הארץ מאוד מאוד, שמול כל אתגר השיבו עלה נעלה וירשנו אותה כי יכול נוכל לה. ביום השבעתי לכנסת ה-21 עליתי להר הבית, המקום שבו עמדו שני בתי המקדש ושאליו התנקזו תבילות היהודים בכל הדורות, ושממנו אני מאמין עוד תצא התורה שתאיר את העולם כולו. אוהב אני את עמי ואת ארץ ישראל. זה האני מאמין שלי. זוהי מלאכת חיי, ואין לי עוד צורך בשום דבר בעולם. מתוך אהבה גדולה לעמי ולארצי אני מגיע. בחרדת קודש אני ניגש אל שליחותי. ערב ט"ו באב, יום של אחדות, יום שבו התפייס עם ישראל עם שבט בנימין לאחר מלחמת אחים קשה ביותר,
בה כמעט נכחד לגמרי שבט בנימין. אני נושא את הדברים האלה ומקווה שניתן יהיה לדון ולהתווכח בבית הזה מתוך כבוד הדדי ולגופם של דברים, לא חלילה לגופם של אנשים. אני מאמין שעוד נתווכח כאן לא מעט. אני מאמין גם שנעשה עוד הרבה דברים ביחד. אני מאחל לכולנו שנהיה ראויים לעם היושב בציון ולכל הדורות שחלמו על ציון. תודה רבה. תודה רבה והמון המון בהצלחה. ואני מזמין את השר אמיר אוחנה לברך את חבר הכנסת אריאל קלנר. אדוני השר. תודה לך, אדוני היושב ראש, חבריי השרים ביטון ואמסלם, משפחת קלנר היקרה, אבא תנחום, אמא גליה, ליאת הרעיה, האחים מאור ודורון, שבוודאי יצפו באירוע הזה. אנחנו חוזרים כאן במשכן, שלום שוב גיל. היי. בוא נדבר קצת על המצב הביטחוני. ראיינתי את מרב מיכאלי, חברת הכנסת מיכאלי. יש לה טענות נגד נתניהו, אמרתי לה גם שר הביטחון, גם... לא, יש טענות נגד נתניהו, היא אומרת שהוא לא כינס את הקבינט. תראי, קודם כל הבעיה נגד הממשלה הזאת מבחינה ביטחונית, שכמובן גם שר הביטחון... תמיד יש בעיות. גם שר הביטחון, השם בכל מה שקשור לביטחון, גם אם הוא חדש בביטחון. יש תחומים שאין בהם 100 ימי חסד. כן. עכשיו, הביטחון שלנו, כמו שאני מרגיש את זה, יש פה בעיה אחת. אין לנו מדיניות, אין לנו אסטרטגיה, אנחנו נגררים. זאת אומרת, אם היום בלילה חס וחלילה קורה משהו בדרום, אז אנחנו נגיב. אנחנו כן נגיב חזק, אנחנו לא נגיב חזק, אחר כך נתניהו יהיה במסע ומתן שם עם החמאס בשביל לסגור את הסבב. אולי יש מדיניות, אבל ראש הממשלה לא בא ליערה זרת ולגיל ביילין ואומר להם, זו המדיניות שלי. לא, אבל את רואה מה שקורה לאורך השנים. אין איזושהי מדיניות סדורה. אנחנו מחכים שיקרה משהו, ואז אנחנו מגיבים. התגובה היא מתונה, אגב, התגובה היא בסדר, אנחנו לא שקטים לגמרי ולא הורגים. תראה, ממה שאני רואה ומה שאני קוראת, הניהול... מול האויבים שלנו מעבר לגדר הוא מאוד נכון, כלומר ראש הממשלה בכלל מערכת הביטחון, אבל אין הובלה, אין הובלה, אנחנו נגררים בסיפור הזה. כי אני רואה מה שקורה. אם יש איזה טיל עלינו... בינתיים שקט בגזרה. 100%, אז עכשיו אתה ואחרים אומרים אין הובלה. יש מדיניות ברורה וככה זה מתנהל? אבל המדיניות הברורה היא שאנחנו מחכים, ברגע שמגיע משהו, אז אנחנו, אוקיי, אנחנו רואים מה עושים, לוחצים על הגז, לוחצים על הברקס. אין מדיניות, מדיניות זה שמראש אנחנו יודעים מה הולך, מדיניות זה שאנחנו מנסים להגיע להסכמות, זה דברים שאנחנו אמורים כן לדעת, כי מה שאנחנו יודעים ומה שאנחנו רואים, זה רק את ההיגררות שלנו לתוך המצב, כשזה קורה. טוב, יכלת לתת איזה פרגון על הפעולות השבוע, בכל זאת. לא, כי אנחנו עוד פעם, זה פוקס, זה מזל. זה לא פוקס, אבל זה דעתך. זה לא יכול להיות פוקס, כי אתה יודע, כי מתנהל שם, אתה יודע, גם מה שהמערב שהיה שם, שיתר את המחבלים, כלומר, הכל שם מאוד מאוד מדויק. הצבא עשה עבודה מדהימה. אוקיי. אני אגב לא נותן מחמאות, לא לשר הביטחון ולא לראש הממשלה, לשניהם לא, זה לא שלאחד מהם כן, כי אני פנאט ואני רק מחזק אחד מהם, ממש לא. טוב, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, אנחנו חוזרים עם חבר הכנסת יעקב אשר מיד. חבר הכנסת יעקב אשר, יושב ראש ועדת חוקה, חוק ומשפט, יהדות התורה, שלום. ערב טוב.
טוב, בוא נתחיל ככה, אתה יודע מה, נראה לי הדבר הבוער ביותר, קודם כל נראה קטע מהוועדה אתמול, הראינו את זה גם אתמול, אבל נזכיר לצופים שוב, קטע קצר מהעימות אתמול בוועדת החוקה. אתם מנצלים את זה שהרב קניבסקי לא מודע לשטויות שאתם אומרים. שאל נעליך מעל רגליך. אני אשאל אותם, תאמין לי, רק שאתם לא מתביישים. שאל נעליך מעל רגליך. אתה ויושב ראש ועדת הכספים שלך. שאל נעליך מעל רגליך. בושה וחרפה. הסתכן, לא מצליח לדבר, לא מצליח לשלוט על חרצובות לשונו. בושה, מתירים את דמה. אתה צריך להתבייש. טוב, חבר הכנסת אשר, אנחנו רואים את הדברים עם חבר הכנסת אלי אבידר, ישראל ביתנו. אמירות, גם נגד יושב ראש המפלגה שלכם הוא מזדקן. אגב, למי הוא התכוון? יש לך מושג? יושב ראש המפלגה שלנו זה הרב גפני, אבל אתה יודעת... מי זה זקן? זקן זה זה שקנה חוכמה. אני חושב שאלי אבידר עוד יהיה הרבה שנים בכנסת וכנראה לא יגיע לחוכמה הפוליטית ובכלל של יושב ראש המפלגה שלנו הרב גפני. אבל אני לא מייחס חשיבות, זאת אומרת אני רואה בחומרה את ההתבטאויות נגד בחורי הישיבות, שזה היה בעצם הסיפור שממנו זה התחיל. זאת אומרת, תראי על מה מדובר, מדובר פה בעצם על אנשים שבאים מחוץ לארץ. זה הדבר הכי קלאסי של לקרב אנשים לארץ הקודש, אנשים שבאים לפה, חלקם ממשיכים וחיים פה, מתחתנים כאן, וחלקם גם כשחוזרים חזרה לארצות הברית נשארים ידידים ותומכים של עם ישראל והכל. כשיש את נעלה ויש את מסע של דברים שאנחנו כחרדים תומכים בהם גם כן, והנה הגיעו חרדים מפיצי הקורונה, מה זה הדבר הזה? אז פה פתאום הוא משתלח, ואת הדברים האלה אנחנו לא מוכנים לקבל. אתה יכול להסביר לי מאיפה מגיעה ההתרעמות הזאת? כי אני זוכרת שבגל הראשון, המון חבר'ה צעירים, ישראלים, שלחו מטוסים והביאו אותם מדרום אמריקה ממקומות אחרים. נכון, אנחנו... לא ראיתי את חבר הכנסת אבידר, אז תסביר לי מה השורש אחרים. אני גם לא זוכר אף חבר כנסת חרדי שבא ואמר שהגל השני התחיל בגימנסיה כאן בירושלים. אני לא זוכר אף חבר כנסת חרדי שבא ואמר את זה. התיוג הזה שכל הזמן מחפשים, במיוחד, בוא נאמר, אני לא רואה את זה כמעט אצל אף פוליטיקאי, אתה יודעת מה, אפילו לא ביש עתיד. אפילו לא ביש עתיד. אבל יש היום מפלגה שחיה מבחירות לבחירות ומתפללת שיהיה כל יום בחירות, ואגב, הם גרמו שלוש פעמים לבחירות, מפלגתו של איווט ליברמן. ואיווט ליברמן יוצא כל פעם, כשיש איזה משהו עם פן חרדי כזה או אחר על אנשים חרדים, ואיווט ליברמן הוא אדם שיש לו הרבה ידידים חרדים, וידע הרבה שנים להיות איתנו בקשרי עבודה וקשרי פוליטיקה והכל. והיום כדי לשרוד פוליטית, כדי לקושש עוד כמה קולות של שונאי דת שלצערנו קיימים בציבור, זה לא רוב הציבור, רוב הציבור מסורתי ואוהב דת ואוהב מסורת, גם אם הוא עצמו איננו שומר דת. באים האנשים האלה וכל פעם מחדש קופצים עם, עם, עם איזה משהו אחר. מה זה הדבר הזה? באים איזה, עשו איזה הסדרה, איך הם יגיעו הבחורים, איפה הם ימדו, איפה הם יהיו בקפסולות, בהתחלה, בסוף. מביאים את המחלה מברוקלין, אלפי אברכים. אז אני רוצה להבין ממך, כי נזרקו גם אתמול המילים אנטישמי. יש פה... אני אמרתי שהדברים האלה הם אנטישמיות, והוא אמר לי שאני אנטישמי. אז מה, מחליטים, אתה יודע, לפי גודל הכיפה או גודל הכובע, מי יכול להיכנס או מי לא? אני באמת שואלת, חבר כנסת, יושב בכנסת ישראל, זה מה, ממקום באמת אנטישמי? מאיזה מקום זה בא? תחשבי מה היה קורה לו אנחנו היינו מתייגים כל דבר על עולי רוסיה. והיינו באים ואומרים, עולי ברית המועצות הם ככה. אם היינו תופסים גנב עולי ברית המועצות, היינו מתייגים אותו כעולי ברית המועצות מקישינב, כמו שהוא זורק לי ברוקלין. אנחנו לא מעיזים לעשות את זה, אנחנו לא רוצים לעשות את זה. שבעה מנדטים יש לישראל ביתנו, נכון? זה שבעה מנדטים שחלקם מורכבים מבייס שהולך שבי אחרי המנהיג בייס שהוא באמת מחבר העמים, הוא לא כל כך גדול, הוא לא, לדעתי לא יותר מארבעה מנדטים, והשאר מקוששים מסוני דת. זה מה שאיווט ליברמן החליט לפני שנה וחצי, כשהוא החליט לחסל את נתניהו, והוא רוצה לגדול, ויש לו תחרות, הייתה לו לפחות תחרות קשה עם יאיר לפיד, הוא אמר, אני אהיה יאיר לפיד יותר גדול.
ואז כל דבר, כל דבר, דברים שפשוט לא יאומנו. אני מניחה שאתה לא קורא... אבל דברים שלא צריכים להיות אפילו לא פוליטיקה. אתה לא קורא הדוק של עיתון הארץ. לא, ממש לא. היום הייתה קריקטורה בעיתון הארץ. אומרים שלא הייתה בעיתון, אני שמעתי שאמרו שזה היה בדיגיטל. אני ראיתי את זה בדיגיטל. אז זהו, אז אמרו שזה לא היה בעיתון, אבל מזעזע. צריך להגיד, אדם עם חסות חרדית. פשוט מזעזע, אדם עם חסות חרדית, שאפילו עשו את זה קצת שיהיה דומה לרב ליצמן. מה לעשות שיהודי חסידי כנראה דומה גם לרב ליצמן. מגיע עם מזוודות מברוקלין, מלאות עם סמל הקורונה. זה אנטישמיות, נשמע. ואני אומר דבר אחד, אני, בעזרת השם, אני בתור יושב ראש ועדת חוקה עדיין מטפל המון בענייני הקורונה לכל הציבורים בישראל, כולל הציבור החרדי, אבל אני מתכוון בשבועות הקרובים להעלות חוק נגד גזענות. יש חוק נגד גזענות, אבל בחוק נגד גזענות, לצערנו הרב, הציבור החרדי, שנקרא ציבור חרדי, הוא לא חלק מהחוק. זאת אומרת, זה צריך להיות או מוצא אתני, או לאום, או צבע אור. צבע חליפה שמתייגים אותנו כל הזמן, זה לא בחוק. ואת זה אנחנו נתקן בעזרת השם. אני יוליך הצעת חוק כזאת, אני בטוח שגם כחול לבן וגם הליכוד יתמכו בעניין. זה דברים שנפטרים בחקיקה או בהסברה? אבל לפחות זה ירתה. זה אין הסברה, זה פשוט כמה שתסבירי. מה תסבירי? למי תסבירי? לאלי אבידר? הרי הוא רוצה לקושש מזה מנדטים, הוא רוצה ללכת בדרכו של הבוס שלו, שבמוצאי שבת תרח מיד לבוא ורק שמע שגם זו, הפרויקטור החדש אמר שהוא רוצה לבדוק את הנושא הזה, שבחורי ישיבות גם צריך לשמוע בכל גם זו, האיש הממלכתי נו באמת. ועכשיו אני אומר לך, אצל איווט ליברמן זה לא מגיע משנאת חרדים. הוא הפך אותנו לקר החבטות שלו, לתרנגול הכפרות שלו, וזה לא ילך, זה לא יתרע. אני ראיתי אמירות אתמול של אלי אבידר בנוסף גם על הרב קניאבסקי. הוא הזכיר את שמו של הרב קניאבסקי, בתוך הדברים, בשימוש הציני שלו, באותם דברים. אני מיד היסיתי אותו, ואמרתי לו, של נרגליך מעל נעליך. שוב, זה אנשים שהיו קרובים. אלי אבידר הוא אחד מחברי הכנסת הבודדים, יש אולי עוד כמה. שהיה בביתו של רב קניאבסקי. ביקר אותו בעבר. ברמה אישית, לא בתור פוליטיקאי. ואני חושב שגם יודע להעריך, מה אתה משתמש, מה אתה מזכיר את השם הקדוש שלו, כשאתה הולך ומדבר נגד בחורי ישיבות, ונגד אנשים, הרי רב קניאבסקי אצלו כל חייו זה תורה. בן תורה שיושב ולומד, זה הדבר שהכי עושה נחת רוח לרב קניאבסקי בגילו המופלג. ואתה בא, חוצפה יסגי כזה, בצורה כזאת. אל תשתמש בשמו, של רגליך, נעליך מעל רגליך. וזהו. טוב, אז הנושא הזה ברור, יותר מזה זה כבר באמת מתחיל להרגיש. בוא נדבר קצת על פוליטיקה. מתקרב התאריך 25 לאוגוסט, כן יעבור תקציב, לא יעבור תקציב, מה עמדת יהדות התורה בעניין? תראי, אנחנו רוצים שיעבור תקציב, ואנחנו חושבים שצריך תקציב לא רק כדי למנוע בחירות, אלא כי קודם כל מדינת ישראל צריכה תקציב. אנחנו כבר אחרי עד כאן שנה, כולם איתך, וחצי, שנה וחצי ללא תקציב, מתנהלים עם רזרבות, עם קופסאות, עם כל מיני דברים מהסוג הזה. זה דבר לא טוב, זה דבר רע. מבחינתנו יש לנו את הצד שלנו, ההסתכלות שלנו היא באמת שבסיטואציה של היום תקציב שהוא חד שנתי כרגע יהיה נכון יותר לעשות אותו במהירות, ומיד תוך כדי זה להמשיך והלכת על התקציב הבא. אבל זה לא מגיע בגלל המחלוקת הפוליטית בעניין הזה, אלא ככה אנחנו חושבים, כיהדות התורה, ככה נראה לנו גם כאנשים שהעבירו תקציב, אני אישית כראש עיר, והחלק שקודם כל לייצב את המערכת כרגע ל3-4 חודשים האלה, הוא במקביל לעבוד על תקציב, הוא נכון. אממה, יש הסכם, וההסכם שם כתוב אחרת, ופה מתחילה המחלוקת וניגוח הדדי, ואנחנו לא רוצים להיות הכלי משחק באמצע. אני עוד לא יודע מה אנחנו נעשה ואיך נעשה, אבל דבר אחד אני כן יודע. הציבור לא יסלח למי שיקח אותנו לבחירות. אבל תראה, אתה אומר, אני, יש ההסכם ואני שמה את זה רגע בצד, כי אנחנו מסכימים שהטיפול בקורונה עולה על הכל. ואתה אומר, אנחנו חושבים רעיונית שהסכם, שתקציב חד שנתי זה הדבר הנכון. נכון. אז מי לוקח אותנו לבחירות? בסדר, אני לא מתחיל עכשיו, אבל אי אפשר גם לשכוח דבר אחר. כן. היה הסכם, וההסכם דיבר על שנתיים, אז זה נכון שלא צפו אולי בדיוק את הקורונה, אז כשעשו את ההסכם הזה, אולי לא צפו את המצב של כרגע. אני אומר, יש טיעונים לכאן או לכאן, וזה לא משנה בכלל. אני אומר דבר אחד, מה שאני אומר, ייכנסו שתי הג'נטלמנים, נתניהו וגנץ, לחדר סגור,
סגירו טוב את החלונות, בלי עוזרים, בלי אנשים שיעזרו שהעניין הזה יקרה בצורה כזו, בצורה אחרת, ויביאו בשורה לעם ישראל. אנחנו היום מרגישים כמבוגר אחראי בעניין הזה. צריך להגיד בחירות, שאתם חלק מהערבים להסכם הזה גם. אז גם אני לא אנחנו וגם... לא חתומים על שום כתב ערבות. אנחנו בהחלט רצינו את האחדות הזאת, תרמנו לאחדות הזאת, אמרנו שלא ניתן פגיעות הדדיות, אבל אנחנו כבר לא משתלטים על ה... על כמות הפגיעות ההדדיות שקורות כמעט כל יומיים, וכל היצריות הזאת שקיימת, היא חבל שהיא קיימת, והיא צריכה להיעלם, כי בסופו של דבר, אני חושב שבחירות בעת קורונה, במצב הזה, בצורה הזאת, שיש עוד אנשים שאין להם פרנסה ואין להם זה, אני לא בטוח שמי שיגרום להם לא יצטער עליהם אחר כך. יכול להיות שפיזור הממשלה הנוכחית ואיזושהי קונסטלציה של הרכבה ממשלה אחרת, דווקא תיטיב עם טיפול במשבר? תראי, תמיד יכולים לבוא ולהגיד לך שדווקא ממשלה גדולה שמורכבת משתי, זה יותר קשה בטיפול, וזה מה שגם אומרים מסביבתו של נתניהו, שכשהיינו לבד, טיפלנו במשבר יותר טוב וכולי. יכול להיות צדדים לכאן. אנחנו במציאות. יש למישהו ממשלה אחרת שיציג. אין, תפסיקו לבלבל את המוח ותתחילו לעבוד ביחד. השואלים הפוליטיים זה אתם, כן? אין שואלים ואין שום דבר. כל השואלים כבר הסתובבו פה בכל הקרמים. חיפשו את כל העשבים שמחכים שמישהו יקטוף אותם, כנראה שאף אחד לא נמצא בקטיף. תראה, אני רוצה לשאול אותך לסיום, אתם מתעסקים גם בוועדת חוקה וגם בעוד מקומות, כל הזמן סביב הקורונה, סביב ההדבקה, אתם באמת משקיעים... לא רק מתעסקים, אלא משקיעים באמת לטייב את החוקים, לעשות אותם נכונים, את יודעת, זה חוקים שבעצם התחילו כשתקנות של שעת חירום, שהממשלה עשתה אותם במהירות רבה במסדרונות הממשלה, זה לא שזף את עין הציבור. אנחנו באים, אנחנו פותחים כל דבר. רק היום העברנו חוק בלגבי הצירים של VC, של וידאו קונפרנס, שאנחנו כן דואגים שהציר כן יראה שופט, זה הבדל אחר כשהוא מדבר עם שופט דרך. יש המון המון דברים שטייבנו אותם, הרבה מאוד דברים בחוק הקורונה הגדול שטייבנו אותם, עשינו אותם הרבה יותר טוב, המון המון עבודה שבסופו של דבר תורמת לכולם. ובכל זאת אני רואה מחוץ לבית ראש הממשלה מחאות שהופכות למסיבות, שהופכות ל... אתה יודע, אין הקפדה על נהלים, בכלל מדברת על האלימות שם. איך אתם מתייחסים לדבר הזה? תראי, בתוך המחאות... ואני מתייחסת גם לזה שסוגרים, אתה יודע, יש הגבלה על תפילה ובתי כנסת. יש פה צירוף מקרים של שתי דברים. יש צירוף מקרים של ציבור מסוים שלא מסוגל לראות את ראש הממשלה בביתו ברחוב בלפור. לא מסוגל. זה לא התחיל עכשיו, זה לא קשור לקורונה, זה היה לפני הקורונה, זה יהיה אחרי הקורונה, וזה יהיה גם באמצע הקורונה. וזה הטרגדיה. שבאמצע הקורונה גם נופלים לזה אנשים שהם באים מכיוונים אחרים. הם באים בשביל למחות על הכאב שלהם, על הבעיות שלהם, על המצוקה שלהם, כי כולם חווים את המצוקה הזאת, כל הציבורים, כל האנשים. ומישהו מערבב את הדייסה הזאת ביחד, ולפעמים דווקא הצעקנים יותר שמגיעים על ענייני, אגב, שמותר להם, זאת אומרת, מותר להם להביע את דעתם, הם רוצים. תראי, גם הצעקות של חברי אופוזיציה בוועדות או במליאה, זה התפקיד של אופוזיציה, גם אנחנו היינו באופוזיציה. בסדר, אבל תראה, אני בכוונה שואל אותך על המחאות. אף אופוזיציונר לא אוהב להיות אופוזיציונר. בסדר, אני שואל אותך על המחאות, כי הציבור שלכם רואה את ההגבלות על בתי הכנסת ועל התפילה, ורואה את המחאות האלה, ושואל את עצמו מה קורה פה, מה אנחנו עושים לא נכון. אז שיעשו הפגנה, והתפללו בהפגנה. ודאי שהוא רואה. בסדר, היו כבר את העצות האלה והכל. אני דבר אחד עשיתי, כן, בחוק הקורונה הגדול, שבכל מקום שקידשנו מה שנקרא את הזכות הדמוקרטית להפגנה, קידשנו גם את הזכות הדתית. אם זה פולחן ופולחן דתי, או תפילות וכו'. זה נכון שלכל דבר יש את התקנות שלו, כי פה זה ברחוב, וכאילו... בהפגנה הם אמורים כן לשמור על התקנות. אממה, הם לא שומרים. כן. אבל הם לא שומרים, והכותרת בידיעות אחרונות או בעיתונים אחרים למחורת היא על ההפגנה ואיזה יופי של הפגנה, והפגנה גדולה ומחאה גדולה. וכשבבני ברק קבוצה מסוימת הלכה ללוות את רבה כשהוא נפטר, מי שזוכר את זה בגל הראשון, היו 300 אנשים על 4 רחובות פרוסים, היה כותרת, אני לא זוכר בדיוק את זה, אבל משהו כמו מדגירת קורונה חרדית. אוקיי? אז כשאנחנו רואים את זה, אין צדק. אין כנראה סיקור עיתונאי נכון. יש קבוצה שנותנת גב לקבוצה שכנראה שהיא חושבת כמוה, ומי שלא חושב כמוה, הוא מפיץ קורונה. חבר הכנסת יעקב אשר... ובסוף מגיעים גם קריקטורה בארץ.
לא ראיתי קריקטורה אחת שלוקחים את כל ההפגנות הצפופות האלה ושמים להם את הסמל של הקורונה העגול הזה על הראש, כמו ששמו לחרדי המסכן במזוודות. חבר הכנסת יעקב אשר, עדות התורה, יושב ראש ועדת חוקה, חוק ומשפט, תודה רבה. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, מיד חוזרים. חברת הכנסת הילה שי וזן, כחול לבן, מצטרפת אלינו, שלום. שלום. טוב, צריך להגיד חדשה בכנסת יחסית, נכון? נכון. ברוכה הבאה ובהצלחה. תודה רבה שזה נראה כמו נצח. לגמרי. רעיון ראשון כאן. נכון. אנחנו... טוב, תראי, אני רוצה לדבר כך ככה על בכלל לאן הולכת הפוליטיקה, כי... האמירות שאני שומעת מכחול לבן, מתוך המפלגה, מתחיל להרגיש שיש שם איזשהם חיכוכים גם בין ראשי המפלגה שלכם, וגם תחושה שלא מצליחים להגיע להבנה. כלומר, יש גורמים שרוצים את התקציב החד שנתי, וגנץ, ראש השר, שר ביטחון גנץ, מתעקש על תקציב דו שנתי. לא, דווקא אני חושבת שאנחנו מאוד אחידים בדעותינו. זה גם, צריך לזכור, זה לא תקציב חד שנתי או דו שנתי. צריך להבין, זה תקציב לתקופת שלושה חודשים, או תקציב לשנה ושלושה חודשים. חשוב שהציבור ומי שבעצם צופה בנו יבין את זה. אני חושבת שדווקא בנושא הזה אנחנו מאוד אחידי דעים, אבל עדיין, עם זאת, יש כאלו שבאמת עושים הכל, ואני חושבת שזה חשוב, כדי למנוע בחירות, ולהציע פתרונות יצירתיים, איך אנחנו יכולים להתכנס למשהו שבכל בכל זאת לא יגרום את הפירוק של הממשלה הזאת ותהליכה של הבחירות בשעה כל כך קשה. חברת הכנסת שי וזן, את רוצה להגיד לי שאנחנו יכולים לדעת מה יקרה באוקטובר 21, מה, את יודעת, אנחנו תחלואה לא ידוע, אנחנו לא יודעים מה יהיה פה בחורף, אנחנו לא יודעים כמה הוצאות יהיו למדינה. אנחנו יכולים היום לקבוע תקציב לאוקטובר, נובמבר, דצמבר 2021? קודם כל בוודאי שאנחנו יכולים, ואנחנו רואים כן, כדולה. כן, לא השתנו דברים? בוודאי אנחנו רואים, לא השתנו דברים, ואפשר לשנות אותם. ואגב, גם נתניהו בשנה שעברה שינה דברים באמצע שנת תקציב. אפשרי לעשות את זה, ועדיין מה שחשוב להביא זה תקציב שיש בו ודאות לציבור, ויש בו ראייה לדווח ארוך. לא יכול להיות שאנחנו נראה באמת רק לשורט סייד של כמה חודשים, ולא ניתן פה ודאות לציבור שנמצא במשבר כל כך עמוק. ואני חושבת שמי שהולך לשם, ומי שמתעקש באמת על תקציב של שלושה חודשים בלבד, כנראה רוצה בחירות, וצריך לחשוב איך הוא מוביל את העם הזה לבחירות. אז זאת אומרת, האמירה שלכם, ואם אני מבינה את הדברים נכון, אם אנחנו רוצים להעביר תקציב רק לחודשים הקרובים, אתם לא מוותרים בסיפור הזה, אף אחד לא ירד מהעץ. זה לא קשור ללרדת מהעץ, כן. זה קשור לחובות שלנו מול הציבור. אנחנו בשביל להיכנס לממשלה הזאת ובשביל למנוע בחירות רביעיות, בעצם עשינו ושילמנו מחיר כבד. גם ראש הממשלה החליפי בני גן שילם באופן אישי מחיר כבד, וגם כל המפלגה. כן. ועדיין יש דברים שאתה לא יכול להתפשר עליהם. ולעשות דבר שהוא על ידי כל הכלכלים, כל הכלכלנים שהצביעו השבוע על כך שזה מעשה בלתי אחראי לקבל תקציב שהוא באמת תקציב לכמה חודשים בלבד בלי מאפיינים ארוכי טווח, זאת טעות, ואנחנו נעמוד על זה, כי בשביל זה אנחנו פה. תגידי, יכול להיות שמישהו הציע לך הצעות של מעבר מפלגה או משהו בסגנון הזה? לא, מה שיפה שאצלי אין מה להציע, כי אני על החוק הנורווגי, אז אין לי מנדט לקחת איתי, אבל תראי, אז באמת לכולם ברור שאני בחוסן לישראל. מאז שהמפלגה רק התחילה, אני פתחתי את הערב הראשון בו ראש הממשלה החליפי הודיע על כניסתו לפוליטיקה. כולם יודעים כן. ומבינים את הנאמנות שלי, אז לא. כן. לא הייתה אבל תראי, אם אנחנו יוצאים היום עם עוד שלושה שבועות, שוב, אתם מדברים על תקציב עד סוף 2021, אני לא רואה סיטואציה שבשבועיים וחצי מצליחים להסכים פה בכלל על משהו בממשלה הפריטטית הזאת, אבל זו הערכה שלי. אם אנחנו יוצאים לבחירות, יש סיכוי גבוה שרובכם לא תחזרו לכנסת הזו. ועדיין, הדבר הכי נכון שכרגע לעשות, זה לעשות הכל כדי למנוע בחירות, לא בשבילנו, לא חברי הכנסת, כי אנחנו כלי בשביל הציבור. אני פשוט לא יכולה לחשוב בכלל הסיטואציה כזו, שבתוך כל משבר הקורונה הענק הזה, המדינה מתמודדת עם בחירות, עם בחירות רביעיות. אני חושבת שהציבור קצת שכח את הכותרות של בושה בושה, שהותחו בנו ובצדק, אחרי הבחירות השניות, שבאנו לפני הבחירות השלישיות. הציבור קצת, לפעמים הזיכרון קצר, אני חושבת שכדאי שנזכור מה מערכת בחירות יכולה לעשות לעם בתקופה כזו. תמנעו את זה.
תגידו, אנחנו הולכים על חד שנתי? תמנעו את הבחירות האלה. אין לזה סוף. בסופו של דבר הציבור בחר בנו בשביל לעמוד על שלנו, ואנחנו חושבים שהחובה והאחריות שלנו היא למנוע מצב של חוסר אחריות כלכלית במשבר כזה. פסקת ההתגברות עולה מחר. מה כחול לבן תעשה בעניין הזה? הצעת חוק של הילד שקד, צריך להגיד. נכון, הצעת חוק של הילד שקד. אני חושב ששמענו כבר לא רק את כחול לבן, גם את הסיעות החרדיות, וגם חלקם של החברים בסיעת הליכוד, שבאמת מבינים שההצעה הזו כרגע נועדה רק להטריל את הקואליציה. יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר קרא לראש הממשלה לתמוך בזה. הוא לאו דווקא קרא לי לתמוך בזה, הוא קרא לתמוך יותר בהצעה של סמוטריץ', אבל זה לא משנה, יש הצעות מכאן ועד הודעה חדשה של האופוזיציה, שמטרתן היא ברורה, ובאמת להטריל את הקואליציה. אני חושבת שאנחנו צריכים עכשיו להתרכז במה שבאמת חשוב. אני רוצה להגיד, בסופו של דבר את יודעת, גם כשנעשו כל מיני סקרים על נושאים אחרים, אתה שואל את הציבור מה באמת מעניין אותך, 90, יותר מ-95% אומרים באופן ברור, משבר הקורונה והמצב הכלכלי. בוא נתרכז בזה ונעזוב את ההטרלות שמקומן באמת בשיח הפוליטי. אז אני רק אשאל, מה יקרה בסוף עם הליכוד כן יתמוך בהצעה הזו? אנחנו נגבש עמדה אחידה, וכמובן שאנחנו נמנע את זה. חברת הכנסת אילה שי וזן כחול לבן, תודה. תודה לך. אנחנו נצא לסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. שלום, חזרנו, מצטרף אלינו חבר הכנסת יוראי להב הרצנו, יש עתיד. השם שלך מסבך אותי כל הזמן. האמת היא שבוועדות בכנסת נהוג לקרוא חבר הכנסת ושם משפחתו, אני חבר הכנסת יוראי. כן, ככה, כי הם לא רוצים להסתבך עם להב הרצנו. לגמרי. אבל אני צלחתי את זה יפה. לגמרי. מה זה הרצנו? הרצנו זה רומני. ולהב? אבא שלי עשה שירות צבאי בחול, מה שחייב אותו להוסיף שם עברי, ארוך. זה סיפור מעניין. כן. יפה, מעניין. טוב, נציג יש עתיד. לגמרי. בוא נדבר על המחאות. אתה לקחת בהם חלק. לגמרי. נו, מה אתה אומר על המחאות? מוצדקות, חשובות, נכונות. יש שם אנשים יפים. בן זוגי ואני היינו בהפגנה במוצאי שבת בבלפור. היינו המוני אנשים. הם מכל מיני סיבות מגיעים לשם. העיקר, הסיבה העיקרית היא שהם מאוד כועסים על הממשלה הנוכחית, שפשוט מפקירה את הצעירים. יש כל מיני סיבות. ראיתי כל מיני סיבות. די לכיבוש ראיתי. ראיתי ביבי מושחת. ראיתי דגלי אשף. ראיתי דגלי אשף, אוקיי, לא לקחת את זה לשם. צדק ליד ראיתי המון. כן, 100%. צדק ליד ראיתי המון. תראי, אתמול עמד... אגב, גם השוואה הזאת בין יד שנורה והשוואה של נשים שנרצחו על ידי בני זוגן, הכל ראיתי שם. המחנה המשותף הוא באמת המחדלים של הממשלה בטיפול של ניהול המדינה. תראי... של הממשלה? של הממשלה. אז למה לא מפגינים בראש העין ליד ביתו של גנץ? אתמול למד כי ראש הממשלה הוא זה שאחראי אליו. אלא אם כן את חושבת שגנץ שותף בניהול המדינה. לא, תגיד לי אתה, אז אולי... אני לא מרגיש את כחול לבן שותפה בניהול המדינה. הבנתי. ראש הממשלה, מה ששלו שלו, הוא מנהל את המדינה. בעיניי מנהל אותה בצורה... אפשר לראות את זה בקורונה, בצורה הכי רודה והכי נמוכה שרק אפשר. עמד אתמול עם הנוטו, שלשום, שר המקשר לכנסת, לממשלה המנותקת הזאת, דודי אמסלם, וצעק על המפגינים שהם אנרכיסטים, שמאלנים, עוכרי ישראל. כן, הוא יש צדק בדברים שהוא אומר. חייזרים. איפה הוא מצפה שהצעירים האלה יהיו? אין להם עבודה. אתה יודע. אין להם עבודה, יאללה. אין להם דיור. כן. 80% מהצעירים שנפלטו משוק העבודה עדיין לא חזרו. אז הצעירים שהם באמת התפטרו ומובטלים, סליחה, פוטרו ומובטלים, אני מצפה מהממשלה. והעסקים שלהם קורסים, הם נמצאים מול בלפור? לגמרי, אני מצפה מהממשלה, שנייה. אני מצפה מהממשלה שכמו בכל העולם, תוודא שהצעירים חוזרים לשוק העבודה, תתיר חסמי כניסה לצעירים, תעודד את המעסיקים לקלוט חזרה, תוודא שאין פה אחוזי אבטלה של מעל 20%. למה בגרמניה יכול להיות 3.8 אחוזי אבטלה? וכאן הממשלה לא עושה כלום. יושב אצלי בעל עסק בתחום התיירות ואומר לי, אנחנו בכלל מפגינים בצ'ארלס קלור, אנחנו לא מפגינים ליד בלפור, כי המחאה שם קיבלה צבעים מאוד, בוא נגיד רק לא ביבי. אלה רוח הדברים. יכול להיות שבמה שנעשה שם, גרמו נזק למחאת העצמאים. את חושבת שהממשלה מנהלת את המשבר הזה טוב מבחינת העסקים והמובטלים בישראל? אני חושבת שהיו... לא חושב שאף אחד עושה את זה. אז אוקיי, אז בוא, אז יש המון אנשים, כן, אנחנו גם רואים. רגע, את חושבת? אני לא יודעת אם אתה רואה סקרים וכמה אתה מאמין לסקרים, אבל ראיתי סקר של 35 מנדטים לליכוד, אז יכול להיות שיש עוד כמה אנשים במדינת ישראל שחושבים שהממשלה הזאת מתפקדת טוב ושראש הממשלה... במחאה מול בלפור יש ליכודניקים, יש אנשי מרכז, אנשי שמאל.
אני לא ראיתי אותם. אני, כשבן זוגי ואני הלכנו בדרך לבלפור, צעקה לנו ליקודניקית, אישה די מבוגרת, צעקה לעברנו, תדעו לכם שאני ליקודניקים, אבל טוב, ליקודניקית, אבל טוב שאתם מגיעים לשם, כי לי יש נכדים וילדים פה, ואני רוצה שהם יישארו בארץ. אז אני אגיד לך, המחאה הזאת היא של צעירים, ושל צעירים שכועסים שהממשלה הזאת הפקירה אותם. אז אני אגיד לך איזה תמונות. תן לך עוד דוגמה. אני יזמתי דיון בוועדת הכלכלה כדי לראות מה הממשלה הזאת, מה תוכנית העבודה שלה ביחס לסיוע לסוחרי דירות. להפתעתי הרבה, הבנתי שהממשלה לא מזהה מצוקה של סוחרי דירות, אין עבודת מטה בנושא, ולפיכך גם אין תכנון להשקיע שקל אחד לסייע לסוחרי דירות. יכול להיות שהיא רוצה לשמור על שוק חופשי בעניין של סוחרי דירות? אני סוחרת דירה, אני לא רוצה שאף אחד יתערב לי בחוזה עם לא להתערב בסוחרי דירה. אני אקח לך מענק, כי אם אין לך עבודה ואין לך שכר שאת לוקחת אותו מהעבודה, איך תשלמי שכר דירה? אוקיי, בסדר. אז אין סיוע בהחזרת צעירים לשוק העבודה, אין סיוע בשכר דירה, אין קמפוסים. איפה הממשלה הזאת מצפה שהצעירים יהיו? אם לא ברחוב מפגינים למול המחדלי. באמת, יש פה כישלון מהדהד של הממשלה בטיפול, לפחות בעניין של הצעירים והקורונה. אוקיי, אבל מענקים התקבלו עכשיו, ראיתי גם רווקים, לא בוטל הסיפור הזה, קיבלו מענקים, מענקים נוספים היו לעצמאים. אוקיי. את חושבת שזה מה שנכון? אני חושבת, אתה רוצה לשאול אותי מה אני חושבת, למרות שאני מראיינת, אני אתן לך את דעתי. אני חושבת שהיו פה כמה תקלות, אבל כרגע הדברים מתנהלים כפי שצריך להתנהל. רגע, את חושבת שלתת כסף, לשפוך כסף על הציבור, בלי בכלל להבין מי צריך ומי לא, זה מדיניות נכונה? זה ביזיון. אני לא זקוק ל-750 שקל. יש אנשים שהרבה יותר זקוקים ממני ל-750 שקל. אנשים עם משפחות שאין להם איך להביא לחם הבית. אני יודע שיש שרים בממשלה שחושבים שזה חרטה שיש רעבים בישראל. אני פוגש אנשים שאין להם איך לסגור את החודש, בעיקר צעירים, והממשלה הזאת לא עושה כלום. אז זה האמירה שלכם, זה האמירה שלכם. אני יודעת פרטים אחרים לגבי תקציבים שלא עברו ממשרד האוצר, ועל כך שראש הממשלה רצה לשים קאט לבירוקרטיה, ולכן הכסף הזה עבר. אתה יכול לצחוק, אני עוקבת אחרי הנתונים של משרד האוצר כל הזמן. רגע, הוא חדש בתפקידו? לא, הוא לא חדש בתפקידו. אז מה, פתאום הוא גילה את הבירוקרטיה הישראלית? יש לו מקלות בגלגלים בכחול לבן, ביועץ המשפטי, במשרד האוצר. תמיד לראש הממשלה הזה יש בעיות, מישהו שמפריע לו לממש... לכל ראש ממשלה יש... ראש הממשלה זה בעיקר שתרוצים, למה מי מפריע לו? פעם זה בית המשפט, פעם זה בית המשפט, פעם זה העיתונאים, פעם זה התקשורת, פעם זה כחול לבן. תמיד יש לו בעיות ותרוצים על למה הוא לא מצליח לבצע את מה שהוא מחפש. אני גם יכולה להגיד שלמתנגדים שלו תמיד יש בעיות, למה רק ביבי, רק ביבי, רק ביבי. אני יכולה גם את זה להגיד. הוא ראש הממשלה, הוא מנהל את העניין. מה ששלו, שלו. ההצלחות הן שלו, אבל אני מבקש שכשיש כישלונות, ועכשיו אנחנו רואים לנגד עינינו כישלון עצום בתקופת הקורונה, שיקח גם את הכישלון הזה, שלא יחפש אשמים כמו שהוא עכשיו עושה. טוב, אני חוזרת איתך עוד רגע, ברשותך, להפגנות. כי אנחנו רואים אלימות מאוד קשה מחוץ לביתו של ראש הממשלה במסגרת המחאות. של מי? של מפגיני שמאל. ראינו מפגינים שתוקפים בלש, יש לו שני שברים ברגל, הוא צריך לעבור ניתוח. ראינו מפגינים שתוקפים עיתונאים וצלם. אבישי בן חיים פרסם גם אתמול סרטון מלפני שבועיים שהוא כללות של גבלס וכולי. התמונות האלה, התמונות האלימות האלה, לא, אתם לא רוצים לגנות את הדבר הזה, אתם לא רוצים לצאת אני, לגנות. תראי, אני לא ראיתי את הסרטון שאבישי בן חיים פרסם, ולכן אני לא רוצה להתייחס. התקיפה הקודמת? אני אומר, אבל גם לא ראיתי אותה. אני הייתי בבלפור ביום... התקיפה הקודמת ש... לא ראית. לא, אבל okay. ראיתי, הייתי במוצא... אני מדברת תמיד ראיתי, עם פוליטיקאים תראי, ואומרים לי לא ראיתי. לא, זה אומר, מאוד מפתיע אותי, אתם לא רואים את כלום. את יכולה לראות, אבל שוב, אם את מה שאת אומרת זה נכון, ואת מתארת אלימות כלפי כל בן אדם, גם כלפי, ודאי כלפי כוחות הביטחון, אני מגנה מכל וכל. ההפגנה הזאת שאני הייתי בה, שבמוצ"ש של 10,000 או 15,000 מול בית ראש הממשלה של צעיר... לא בטוחה שהמספרים האלה נכנסים בכיכר פריז, אבל אני... של כמה, של אלפים שלנו שם, לא ראיתי שם אלימות. ואני אומר, אלימות מכל סוג שהיא, לא משנה מאיזה צד של המתרס הפוליטי, מגונה, וצריך לגנות אותה, ולהילחם נגדה. אנחנו ננצח במאבק הזה, ונדרוש שינוי במדינת ישראל בדרכי שלום. מה הניצחון במאבק? להפיל את ראש הממשלה? לשנות את האופן שבו מדינת ישראל מתנהלת. אני נגד... אתה לא חושב שזה פתרון בקלפי? ודאי, אבל אני חושב שאנחנו לפעמים היוצאות מתהפכות, הכנסת נותנת אמון בממשלה, וזה שהממשלה הזאת לא ראויה, ואין עכשיו צורך בממשלה 36 שרים ו-12 סגני שרים, זה ברור. לא צריך ללכת לבחירות, אפשר להקים ממשלה חסכונית, יעילה, טובה, מתוך הכנסת הזאת. שאם את שואלת מי ראשי החץ, אז יאיר לפיד, בנט, וליברמן. יאיר לפיד, בנט וליברמן שתפו פעולה, זה לשיטתכם. ואנחנו, יש הסכמה על שלוש... והליכוד אגב.
והליכוד. יש הסכמה, לפני הליכוד יש הסכמה על שלושת הגורמים האלה, יאיר לפיד, בנט וליברמן? תראה, אני לא מצוי בשיחות הפנימיות של המנהיגים, אבל אני אומר, אם אני רוצה לראות את ההנהגה הבאה של ישראל, שיודעת לבנות ממשלה יעילה, חסכונית, שיודעת לתת מהלכים, בלי בירוקרטיה, בסדר? בלי 36 שרים, שאנחנו מגלים שצריך פרויקטור לביטחון, פרויקטור לכלכלה, פרויקטור לחינוך עכשיו, כי שר החינוך מסרב להגיע לכנסת ולתת דין וחשבון לחברי הכנסת. צריך פרויקטורים שנוספים על הממשלה המנופחת הזאת. אז כן, אני נגד הליכה לבחירות, כי זה אסון כלכלי, ולשם אני חושב שראש הממשלה מוביל אותנו. אפשר להקים ממשלה יעילה מתוך הכנסת, שאגב מבוססת על הליכוד. כן, אני קצת לא מצליחה בחשבון פשוט. בנט, ליברמן ויאיר לפיד לא מרכיבים ביחד. והליכוד. מי בליכוד? כלומר, ראש הממשלה נבחר בחירות דמוקרטיות בליכוד, אז מה, יחליטו שהוא לא ראש הממשלה? אני חושב, כן, אני חושב שצריך שראש הממשלה, ראש הממשלה נכשל במשבר הקורונה, והוא צריך לשים את המפתחות ולתת לאנשים אחרים שיכולים לנהל. ובמידה והוא לא שם את המפתחות? אתה יודע, הוא לוקח אותנו כבר בין, כבני ערובה כבר שלוש מערכות בחירות, בגלל העניינים המשפטיים שלו. למה בני ערובה? תראה, אתה נבחר ציבור, אתה נבחר ציבור, ואתה אומר שראש הממשלה לקח אותנו כבני ערובה, במקום לכבד את הבחירות הדמוקרטיות בישראל, הציבור הכריע. אני ישבתי בכנסת ה-21 לפני שנה בערך, זו הייתה הקדנציה הראשונה שלי, וראיתי איך נתניהו, במקום להעביר את המנדט לבני גנץ, או למועמד אחר שינסה להרכיב ממשלה, מפזר את הכנסת, בגלל שלא היה לו רוב, הוא סירב ללכת לאפשר לנבחרי הציבור להרכיב ממשלה. אתם לא מספיק חזקים בכנסת, אין לכם מספיק מנדטים, יש פה דמוקרטיה. נכון, הכנסת החליטה לפזר את עצמה. מי הוביל את פיזור הכנסת? נתניהו. נתניהו יחד, נתניהו יחד עם הסירות הערביות. כן. מי היא ביזבק? עד נתניהו הצביעו בעד פיזור הכנסת, כן. ואנחנו התנגדנו לזה. גם בכנסת ה-22 וגם בכנסת ה-23. עכשיו, לא מדובר פה על מחלוקות אידיאולוגיות. יש משבר כלכלי, בריאותי, חברתי, מהגדולים שהיו בדור שלנו. אנחנו בני אותו דור. נכון. ואני אומר, במקום, אין מחלוקת, צריך לממשלה יעילה, חסכוני, קטנה שתטפל בזה. נתניהו ילך לבחירות בגלל ענייניו משפטיים, בגלל שהוא צריך קואליציה שתאפשר לו לפטר את מנדלבליט לפני שהוא מתחיל את המשפט שלו. עכשיו זה התיאוריה לפטר את מנדלבליט. מנדלבליט כבר לא קשור למשפט. אני לא... מנדלבליט כבר הגיש כתב אישום, הוא לא קשור למשפט. אני לא... זה לא דברים שלי. זה דברים שברור לכולם שנתניהו מתנגח. אז לי זה מאוד ברור שנתניהו מבקש להגיע עם קואליציה שתאפשר לו להתחמק מלעמוד לדין. זאת אומרת, אתם אומרים, כל הטיפול בקורונה, מבחינתכם, טיפול לא טוב, נתניהו רק רוצה את העניין המשפטי. זו התיאוריה. תראי, אני, באמת, אני לא חושב שיש בן אדם אחד במדינת ישראל. אני רוצה להבין אם זה מתמקדות המחאות, זאת אומרת, אם זה מתמקדות המחאות. המחאות מתמקדות בעובדה שנתניהו נכשל כישלון מוחלט בניהול משבר הכלכלי, הבריאותי והחברתי של משבר הקורונה, ולפיכך אנחנו צריכים עכשיו ממשלה יעילה, קטנה וחסכונית שתדע לטפל בנושאים שמעסיקים את אזרחי ישראל וצעירים. לסיום, לא ראית את האלימות, לא ראית את האלימות נגד עיתונאים, לא ראית את האלימות נגד שוטרים. סרטון של צעירים שמתנשקים ומתחבקים במחאות האלה ולא שמים מסכות, גם לא ראית. יש כזה? כן. מיצג של איבר מין שכתוב עליו בואי שרה להולכים, גם לא ראית. יש דבר כזה? כן. אוקיי, אז אם יש דבר כזה זה מגונה, זו הטרדה מינית לכל דבר ועניין. כן. ראו לכל גינוי, מה זה הדבר הזה? לא, זה חשוב להעביר. זאת הטרדה מינית פרסה, וצריך לגנות את זה. אוקיי, בסדר. חבר הכנסת יוראי... איבר מין גברי או נשי? גברי. הבנתי, אוקיי. זה גם היה מאוד גדול, זאת אומרת, זה היה כמו איזה בלון מתנפח, ובואי שרה להולכים, ו... אתה יודע, גם, אני אגיד לך ככה, ברמה אישית... היום ונורא. ציפיתי גם ממחנה השמאל לקום ולזעוק על הדבר הזה, כי זה... אני לא, שוב, אני לא נכנס... לא, אני לא נכנס לקטלוק שלה, אני שייך למפלגת מרכז. אבל זה לא משנה, אני מצפה, אין פה עניין של שמאל, ימין או מרכז. התכוונתי לאופוזיציה, אמרתי שמאל. ההטרדות מיניות הן מחוץ לתמונה, ואסור לרתום אותן לאיזשהו מאבק כלשהו, הן לא לגיטימיות והן צריכות להיות מחוץ לשיח הציבורי שלנו. אוקיי. חבר הכנסת יוראי להב הרצנו, יש עתיד, תודה. תודה לך, יערה. אנחנו יוצאים לפרסומות, מיד חוזרים. חברים, אני רוצה עכשיו לעסוק בוועדה לקידום מעמד האישה בכנסת. מצטרפת אלינו יעל שרר, מנהלת הלובי למלחמה באלימות מינית. תודה, שלום. ואיתך אנחנו רוצים לדבר על מה שקורה עם סמי האונס. דנתם בזה היום בוועדה, נכון? התארחת, לקחת חלק? נכון. הצגנו נתונים שקיבלנו בלובי למלחמה באלימות מינית בעקבות בקשת חופש מידע שלנו. הגשנו בקשת חופש מידע גם למשרד הבריאות וגם למעבדה המרכזית היחידה בישראל שעוסקת בראיות פליליות בתל השומר.
והצגנו את הנתונים שקיבלנו בוועדה. חשוב לי להסביר, בעצם הוועדה הזאת מתקיימת שנתיים אחרי שנכנס לתוקף נועל חדש לבדיקת סמי אונס בכל חדר מיון בישראל. ומה שבעצם חשפנו היום בדיון, שלצערנו, הנועל לא מיושם. חדרי המיון בישראל לא בודקים סמי אונס, בוודאי ובוודאי הם לא בודקים את החומרים הנכונים כפי שמשרד הבריאות קבע בדצמבר 2018, והם לא דוגמים אותם כמו שצריך, ולכן אנחנו מקבלים תשובות שליליות שגויות. מה אנחנו מקבלים לגבי, מה אנחנו יודעים לגבי נתונים של השימוש בסמי אונס? כלום. בישראל מעולם לא נאספו שום נתונים על סמי אונס, מעולם לא הייתה דגימה כללית של סמי אונס בישראל. רגע, את מפתיעה אותי עכשיו. לא, לא. תלונות במשטרה, תלונות במשטרה של נשים שמתלוננות וכל האינדיקציה... זה היה. אוקיי. ובכלל, אם אישה עוברת בדיקה ומתגלה שרדים של סם אונס, יש נתונים לגבי זה? לא, כי היא לא עוברת בדיקה. עד דצמבר 2018, שוב, לא היה בדיקה כללית בבתי חולים בישראל לנוכחות סמי אונס, ולכן את אומרת, מי שהלכה למשטרה ואמרה, שמו לי סם אונס, מה לעשות, תיקים פליליים מבוססים על ראיות, צריך שמישהו יאשר שזה היה, וזה לא קרה בבתי חולים בישראל, המספרים היו זעומים. בדצמבר 2018 נכנס נועל חדש שבעצם נועד להסדיר את כל הטיפול וליצור לנו איזשהו דאטאבייס שנוכל להגיד כמה יש, מה יש, איזה תרכובות אלה. הרי לא מדובר בסם אחד, מדובר בהמון תרכובות, אז במה משתמשים פה? ולצערנו מאז דצמבר 2018 הוא לא הוטמע ולא יושם. המספרים נמוכים מאוד, הצוותים לא מכירים אותו. אני חייבת להגיד שהתשובות של גורמים במשרד הבריאות היו מביכות בצורה בלתי רגילה. מה למשל? הם לקחים חלק בוועדות האלה, הם מזומנים ומחויבים להגיע, מה התשובות שלהם? היום מנהלת של חדר אקוטי, שהוא בעצם יחידה שעוסקת בפגיעה מינית בתוך בית חולים, אמרה שהנועל הזה שהתפרסם לפני שנתיים, היא לא מכירה אותו. ושבעצם הוא הגיע לה רק לפני חודש וחצי, וזאת הפעם הראשונה שהיא קראה אותו. אגב, אני לא מאשימה אותה בעניין הזה. אני מאשימה את כל ההליך. כלומר, צריך להגיע למשרד הבריאות למטה. נכון. זה לא קורה. אז מה שאמרה הנציגה של משרד הבריאות, זה מה זאת אומרת, את לא מכירה את הנועל? לפני שנתיים שלחתי לך אותו במייל. ככה לא מתעסקים עם סוגיה כזאת. תשמע, אני באמת לא ידעתי בדיון אם לצחוק או לבכות. כשמגיע נציג של המכון לרפואה המשפטית ומדברים על הבדיקות האלה ועל הנחיצות שלהם כדי להשיג איזשהו מידע בסיסי, כמו שאת שואלת, כמה יש? מה החומרים? והוא אומר, אני לא חושב שבכלל לסמי אונס בישראל זה הכל נשים משתכרות. אבל לא בדקנו כי אין בדיקה של סמי אונס, אבל ככה נראה לי. זה רופא? על סמך איזה נתונים אנחנו אומרים? ככה נראה לי. מה המסקנות שיוצאות מוועדה כזו? צריך לעקוב מאוד מאוד בתשומת לב אחרי יישום של נהלים כאלה בגופים ממשלתיים. אם לא לוחצים מאוד מאוד חזק, את פשוט רואה שזה לא קורה. זה בסופו של דבר רק אייטם יפה ששחררו מהדוברות לעיתונות. הנה, פרסמנו חדש ואף אחד לא יודע על זה, לא מכיר. והתופעה הזאת שסמי אונס ממשיכה להשתולל, זה לא רק מועדונים, אנחנו רואים יותר ויותר בחתונות, אנחנו רואים מפגשים אישיים בין בני אדם, אנחנו רואים שהגיל עולה, נשים שאומרות, אוי, הבת שלי, אני אומרת לה, נשים בנות 50 ו-60 מגיעות אחרי שנפגעו מסם אונס, לא גיל וחתך שהיית מצפה, וחייבים לטפל בתופעה הזאת אחת ולתמיד. אני רוצה לשאול אותך שאלה קצרה גם על התנהלות הדיון, כי הייתה ביקורת על חבר הכנסת עודד פורר, בתחילה כניסתו לתפקיד, שמעתי המון ביקורת. בסופו של דבר, היום הדיון מתקיים ואתם מרוצים בתור נציגה של עמותה, מגזר שלישי. ארגון לובי, כן. אני חייבת להגיד, אני לא הייתי מהמתנגדות הגדולות... לא טענתי את זה, אני שואלת באופן כללי. זהו, אני לא הייתי מהמתנגדות הגדולות למינוי גבר, צר לי. אני זוכרת עוד את ימי גדעון סער, והוועדה הייתה פעילה בצורה בלתי רגילה. אני שופטת אנשים על פי מה שהם מוצאים לנכון לעשות, וככה אני גם רוצה שישפטו אותי, וזה פמיניזם בעיניי. ואני לא רואה פסול בינתיים בהתנהלות של פורר, ואפילו להפך. כל נושא שאנחנו הבאנו לפניו, ולא רק הנושא הזה, אנחנו בקשר, יורד לעומקם של דברים, מבין עניין, קורא מראש. אז את יודעת. יעל שרר, מנהלת הלובי למלחמה באלימות מינית, תודה רבה. תודה לך. אנחנו עוברים לראות עכשיו קטע מהמליאה שודר לפני זמן קצר, חבר הכנסת סמוטריץ' נגד בגץ. אני לא מבין את זה.
חדשות טובות לה. תודה לך. תודה רבה. תודה רבה, אדוני יושב הראש, חבריי חברי הכנסת. הבוקר התקיים בבג"ץ דיון חריג, דיון נוסף בהרכב מורחב של 11 שופטים, דיון שכבר זכה לכינוי בג"ץ הבוגדת. מה שהתבקש בג"ץ לקבוע, ועל זה כינסה הנשיאה את אותו הליך חריג של דיון נוסף, זה שלא רק שנאמנות בין בני זוג איננה חלק מההסכם שעליו מושתתת זוגיות ומשפחה, אלא יותר מזה, מבקשות האותרות, שדולת הנשים, רקמן, לטעון שגם אם בני זוג התנו שותפות או הסכמי ממון בנאמנות בין בני הזוג, תקשיב טוב אדוני יושב הראש, דינו של התנאי הזה להיות בטל מכוח היותו נוגד את תקנת הציבור, סעיף 30 לחוק החוזים. דהיינו במדינה היהודית, אגב, עזבו, לא מדינה יהודית, חברה נורמלית, בריאה, חפצת חיים, שמבינה שנאמנות היא מפתח לכל מערכת יחסים זוגית, משפחתית, עסקית, פוליטית. אני אומר לבגץ, הסירו ידכם מהמשפחה. רק אנשים מטורללים שיושבים באיזה מגדל שם אקדמי ושוחים באיזה תיאוריות אקדמיות מנותקות לחלוטין מבריאות טבעית נפשית של חיים מסוגלים להעלות טענה כזו. ואגב, רק השבוע לקראת ט"ו באב, הלמ"ס, סליחה שאני מעריך אדוני, ממש 10 שניות, הלמ"ס פרסמה, לקראת ט"ו באב, היא תמיד מפרסמת נתונים על המשפחה, 2/3, למעלה מ-70% מאזרחי מדינת ישראל סבורים שכבוד, הערכה ונאמנות הם הבסיס החשוב ביותר לקשר זוגי ולמשפחה. בואו נבנה חברה בריאה עם משפחה בריאה. תודה. תודה רבה, חבר. טוב, שמעתם את הדברים החריפים של חבר הכנסת סמוטריץ'. כמו שאמרנו, מחר פסקת ההתגברות עולה להצבעה. אנחנו נמשיך לעקוב. מחר גם יהיה לנו כאן עולה להצבעה עוד פעם. עניין הצוללות, אי אמון בממשלה, מביאה את זה סיעת יש עתיד. נראה את התגובה של כחול לבן, איך יפעלו בני גנץ ושותפיו. יהיה פה יום מעניין מאוד מחר. בואו נראה דברים שאמר היום ראש הממשלה נתניהו. אבל גם, הוא הגיע רק לפני כמה... אוקיי, עוד רגע יהיה לנו את הקטע של ראש הממשלה נתניהו. שוב חוזר הסיפור הזה, גם מתייחס להתבטאות בנו, וראינו היום גם את הכותרת בידיעות אחרונות על הדבר הזה. אגב, פחות ראיתי כותרות על האלימות הגדולה, כמו שראיתם, יושב פה חבר כנסת מיש עתיד ואומר לי שהוא לא ראה את האלימות במחאות וכולי. אז ראיתי כותרת על איזושהי התבטאות של בנו של ראש הממשלה, אבל פחות אלימות בכותרות. חברים, יש לנו את הקטע. אם לא, אז נצא להפסקת פרסומות, ואנחנו מיד נשוב. חברים, אוקיי, אז קצת בלבלות היא בקונטרול, אז אין לנו פרסומות כרגע. טוב, אנחנו ממשיכים מחר עם כל העניינים האלה, דיונים שיהיו במליאה, הצעות אי אמון. גם המשך על הדברים של ראש הממשלה נתניהו, נאמר כרגע שהדברים שלו זה כמו תחילה של קמפיין בחירות. אני מעריכה שהוא רוצה לשדר מסר ברור לכחול לבן שהדבר הזה הוא רציני לגבי תקציב חד שנתי, הוא רוצה לקדם את הדבר הזה. גם מהסיבות הנכונות, כן? האמירות האלה של הטיפול בקורונה, כי יש פה עניין להעביר תקציב, אנחנו לא יודעים מה יהיה עוד שנה עם התקציב, ולכן ראש הממשלה מתמקד, רק תעדכנו אותי אם יש את הקטע שלו, שנראה את הדברים, וראש הממשלה צריך להתמקד בטיפול בקורונה, בטיפול במשבר, ולכן הדברים האלה מתנהלים. טוב, אז אנחנו נראה את הקטע של ראש הממשלה מחר. שלום ליונתן אוחיון, מה נשמע? יערה, מה שלומך? בסדר, מבזק חדשות שלך. כן, מתחילים.